אחרי הסיר, אז אני אתחיל. לא צריך להישאר פה עד שאני מתחיל. תוסיף, תלך, הכל בסדר, לא מדויק. תפסיק שנייה עד שאתה יורד. אני אחכה עד שתרד, אני אתחיל. פרשת השבוע, פרשת תרומה, תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת תרומה, שנת תשפ"ד, פרשה שעוסקת בענייני הקמת המשכן. חמש פרשיות הקדישה התורה להקמת המשכן, פרשת תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי, והשמת בעזרת השם נתחיל את הפרשה הראשונה מתוך חמשת הפרשיות, פרשת תרומה. ורבותינו הראשונים, ישנה מחלוקת האם הפרשיות נאמרו כסדרם, דהיינו מעמד הר סיני, יתרו, משפטים, ולאחר מכן תרומה תצווה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו להביא תרומות למלאכת המשכן מיד לאחר מעמד הר סיני, או שמא קודם כל היה חטא העגל, ואחר חטא העגל ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, וזה היה ביום הכיפורים. ואם ככה, כשהקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל על חטא העגל ומסר בידיו של משה רבינו את הלוחות השניות, אז הוא ציווה על הפרשת תרומה תצווה. שיטת הרמב"ן בתחילת הפרשה, שפרשת תרומה תצווה נאמרה כסדרה, דהיינו שהקדוש ברוך הוא רצה שמיד לאחר מעמד הר סיני יעשו משכן ותהיה עליו השראת השכינה מעין מה שהיה במעמד הר סיני. אלה הדברים שכותב הרמב"ן בפתח הפרשה. וסוד המשכן הוא שיהיה הכבוד אשר שכן על הר סיני שוכן עליו בנסתר, וכמו שנאמר שם, וישכון כבוד השם על הר סיני, וכתיב הנרנו השם אלוקינו את כבודו ואת גודלו, כן כתוב במשכן, וכבוד השם מלא את המשכן. והזכיר במשכן שני פעמים, וכבוד השם מלא את המשכן, כנגד את כבודו ואת גודלו, והיה במשכן תמיד עם ישראל הכבוד שנראה להם בהר סיני. ובבוא משה היה אליו הדיבור כאשר נדבר לו בהר סיני, וכמו שאמר במתן תורה, מן השמיים השמיעך את קולו ליסרק, אבל הארץ ראך את אישו הגדולה, כך במשכן כתיב, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת מבין שני הקרובים וידבר אליו. אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא רצה שהיא אותה השראת השכינה שהייתה בהר סיני תמשיך על המשכן. אז אין קשר לחטא העגל. הקדוש ברוך הוא רצה שימשיך הלאה כמו שהיה במעמד הר סיני, כך ימשיך אותו סוג של השראת השכינה. אלה דברי הרמב"ן כאן בפתח הפרשה. דברי הרמב"ן יש להם ראיות מכמה וכמה מקומות. הראשון שבהם הם דברי הזוהר. הזוהר הקדוש כותב שלפני חטא העגל ציווה הקדוש ברוך הוא לקחת תרומות מכל מי שנודב. אומרת התורה, דבר, בידבר השם אל משה, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה. כל מי שיתן לך תרומה, כולל הערב רב, תיקח את התרומה. דהיינו, הקדוש ברוך הוא לא תחם מי כן מי לא. מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. זה החלק הראשון. אומר הזוהר, אבל בפרשת פקודי, כשמשה רבינו מצווה את עם ישראל, כתוב דבר אל כל עדת בני ישראל. דבר אל כל עדת בני ישראל ולא ערב רב. הוציא החוצה את הערב רב שלא יתרמו למלאכת המשכן. אם ככה, יש לנו שני חלקים. הפרשה תרומה תצווה נאמר לכולם כהמשך למעמד הר סיני, אבל אחרי שעם ישראל עשה את העגל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה תרומות מערב רב. היות הם עשו את העגל, אני לא רוצה שיהיה להם קשר אל המשכן. ככה כותב הזוהר הקדוש בפרשת ויקל. בתנת ואליהו רבה בפרק י"ז כותב התנת ואליהו, כיוון שקיבלו ישראל מלכות שמיים בשמחה ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. פירוש הדבר שמיד שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא לעשות משכן. אין לזה שום קשר עם חטא העגל, שום קשר לא.
ברגע שעשו את אמר אמרו נעשה ונשמע, באותו רגע שאמרו נעשה ונשמע, ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות את המשכן. אומר הישמח מוישה דבר מאוד יפה. הוא אומר, ידוע לכולם שבשעה שהקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם, היו מול העיניים שלו שני דברים. בראשית ברא אלוקים, בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. אלה שני הדברים שהיו בתכנון לברוא את העולם, היה להם שתי מטרות. בשביל עם ישראל מחד גיסא, ומאידך גיסא יש לו את התורה הקדושה. למעשה זה לא בא לידי ביצוע. התורה באה רק בשנת 2448 לבריאת העולם, למרות שהקדוש ברוך הוא כבר רצה לתת את התורה לדורו של נוח, כך כתוב במדרש. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לנוח, לך תגיד להם שאני רוצה לתת להם תורה, ואם יקבלו את התורה יכולים להינצל מן המבול, ואמרו לו, הם לא רוצים לקבל תורה. ויאמרו לקל סור ממנו ודעת רכך לא חפשנו, כך אומר המדרש. לא רצו לקבל תורה. עם ישראל, הם גם היו בראשית המחשבה, בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראו ראשית. אבל אף על פי שהם היו בראשית המחשבה, לצאת לפועל הם לא יצאו עד מתן תורה. עד מתן תורה שהקדוש ברוך הוא אמר, בני בכורי ישראל, אז עם ישראל נקרא בכורו. אמנם כבר הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, לומר לפרעה בני בכורי ישראל, אבל אומרת הגמרא, הם נקראו בני בכורי ישראל, כשעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אז הם קיבלו את התואר בני בכורי ישראל. למעשה, למרות שהתוכנית המקורית הייתה שעם ישראל עבורו נברא העולם, קודם כל באו 70 אומות לפני עם ישראל. קודם כל הגיעו 70 אומות, ורק אחרי 70 אומות הגיע עם ישראל. כמו שאומר הבעל הטורים, ואחריכן יצא אחיו, אחריכן חף ונון סופית, ביחד זה 70. חף זה 20 ונון זה 50. רק אחרי כן, אחרי שיצאו 70 אומות, יצא אחיו, יצא יעקב אבינו החוצה, שהוא עם ישראל. רק קודם כל היו 70 אומות, ואחרי 70 אומות יצא עם ישראל. יוצא שיש דבר שעלה במחשבה. עלה במחשבה קודם כל עם ישראל, בפועל באו אומות העולם קודם, אבל בתכנון עלה במחשבה היה קודם כל עם ישראל, ורק לאחר מכן הגיע אומות העולם. בפועל יצאו קודם כל אומות העולם, ואחרי זה רק עם ישראל, כמו שרש"י מביא, שיעקב אבינו החזיק בעקב של עשיו, לומר לו, אף על פי שאתה יוצא ראשון, אני ראשון. למה אני ראשון? כי אני נכנסתי לשפורפרת, כך מביא רש"י, משל לשפורפרת, שהכניסו בה שני אבנים. האבן הראשונה שנכנסה, היא יוצאת שנייה. פירוש הדבר, עם ישראל הוא בתכנון היה ראשון, אבל למעשה, הוא יצא שני. עשיו שיצא ראשון, הוא נכנס שני. כך אומר רש"י, להסביר את ההחזקה של העקב של עשיו. על פי היסוד הזה, אומר הישמח משה, דבר נפלא ביותר. עם ישראל עלה במחשבה קודם. כתוב במדרש, מופיע במדרש רבה פרשה א' או ד', אומר המדרש, כמו שעם ישראל עלו במחשבה קודם, אותו דבר גם בית המקדש עלה במחשבה קודם. הקדוש ברוך הוא חשב, אחד מהשבעה דברים שהקדוש ברוך הוא חשב קודם בריאת העולם, זה הנושא של המקדש והמשכן. אם ככה אומר, יוצא שבעצם אומות העולם שהיו קודם, הם היו צריכים לקבל את המשכן, כי הם היו כאן קודם. אבל אומר, היות והמשכן והמקדש היו במחשבה, ביחד עם זה שעם ישראל היה במחשבה, ביחד עם התורה שהייתה במחשבה, אז ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, ברגע שהם אמרו נעשה ונשמע, הפכו להיות אלה שזכאים לקבל את המשכן ואת המקדש. אומר הספר ישמח משה, יש גמרא במסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא בעבודה זרה, דף כ"ג ג', ויקחו לי, אומרת התורה, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה. אומרת הגמרא, ויקחו בני ישראל ולא עובדי כוכבים ומזלות. אקום לא ייקחו, רק עם ישראל ייקח, ואין אקום ייקחו. אומר אותו דבר גם כאן, כתוב כאן בפסוק, ויקחו לי תרומה. מה זה, מי ייקח תרומה? רק עם ישראל ייקח תרומה, ולא אומות העולם. אומר למה? אומר, ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, באותו רגע שעם ישראל נעשה ונשמע, הגיע הייעוד של הקדוש ברוך הוא מתחילתו, ברגע שהקדוש ברוך הוא רצה שמה? שיהיה משכן, והמשכן יהיה בשביל התורה, והתורה תהיה בשביל ישראל. ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, הם נקראו בניו של הקדוש ברוך הוא, ובאותו רגע שגם נקראו בניו של הקדוש ברוך הוא, זה המעלה שבגלל זה אמר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לתרומה רק לאחר אמירת נעשה ונשמע.
אלה הדברים שאומר הישמח משה. במדרש רבה מופיע דבר נוסף שמחזק את הקו של הרמב"ן, שאין קשר בין המשכן לבין חטא העגל. לא בגלל חטא העגל אמר הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, אלא כהמשך למעמד הר סיני. אומר המדרש בתחילת הפרשה שלנו, אומר המדרש, יש לחמקך שמי שמחרו נמכר עמו. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מכרתי לכם תורתי, כביכול נמכרתי עמה, שנאמר, ויקחו לי תרומה. אומר הקדוש ברוך הוא, לקחו אותי ביחד עם עם ישראל. ממשיך המדרש ואומר, משל למלך, שהייתה לו בת יחידה. משל למלך, מלך, אתם צריכים לדעת, זה לא מה שאנחנו מכירים היום. מלך זה אחד ששולש בכיפה, שולט בכל, על פי וישה כל דבר. חוץ מזה, המלך הוא האדם עשיר הכי גדול בעולם, וכל מה שהוא אומר, כולם כפופים לו, זה הגדולה של המלך. משל למלך שהייתה לו בת יחידה. כמובן שמי שמבין את המשמעות של בת יחידה, היא אמורה לרשת את כל מה שיש למלך, היא היורשת שלו, אם היא תהיה מלכה, היא יורשת שלו. משל למלך שהייתה לו בת יחידה, הוא חיפש לשידוך, הוא לא יכול להשיא אותה כסתם אדם, הוא צריך להיות מישהו שיהיה ממשפחת אצולה, ממשפחת מלוכה. נו, הגיע אחד שהוא בעצם את מלך, והוא נתן לו את הבת. נו, הבת התחתנה עם אותו מלך. אומרים חז"ל, אחרי החתונה, ביקש המלך החתן ללכת לארצו וליטול את אשתו. הוא אומר, בבקשה, אני רוצה עכשיו לחזור בחזרה לארץ שלי. באתי לפה, התחתנתי, היה חודש שלם של חינגאות, היה שבע ברכות, מסיבות, אני רוצה לחזור הביתה. אמר לו המלך, אמר לו החותן שלו, ביתי שנתתי לך יחידיתי, הבת שנתתי לך היא בת יחידה, לפרוש ממנה אינני יכול, אני לא יכול לעזוב אותה. לומר לך אל תתלנה, גם אינני יכול, הרי ידעתי שאם אתה מתחתן איתה, אתה לוקח אותה, אתה לא תישאר פה, אתה יש לך מלוכה במקום שלך, לפי שהיא אשתך. אלא זו טובה עשה לי, שכל מקום שאתה הולך, קיתון אחד עשה לי, שהדור אצלכם, שאינני יכול להכיע להניח את ביתי. תעשה לי בבקשה יחידת דיור, תעשה לי פינה אחת ששם אני אוכל להתייחד עם הבת שלי. כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, נתתי לכם את התורה, לפרוש ממנה אינני יכול. אני לא יכול לפרוש מהתורה, לומר לכם אל תתלוה, גם אינני יכול, נתתי לכם את התורה. אלא בכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי, שאדור בתוכו, שנאמר ועשו לי מקדש ושחתי בתוכם. אלה הדברים שאומר המדרש. פירוש הדבר שהקדוש ברוך אומר, תיקח את הלוחות, שאני הולך לתת למשה רבינו, והלוחות האלה תשים אותם בתוך כיתון אחד, בתוך בית, אני אהיה שם, אני תמיד יוכל להיות, התורה תהיה שלכם. אבל אני אוכל לגור באותו מקום. אלה הדברים שאומר המדרש. ראיתי דבר יפה מאוד, רק נסכם את מה שאמרנו כאן. פירוש הדבר, יש לנו כאן ראיה לדברי הרמב"ן, אין שום קשר לחטא העגל. הקדוש ברוך הוא אמר לעשות משכן כדי להניח שם את הכיתון אחד עשו לי, כדי שאניח שם את הלוחות. אין לזה שום קשר לחטא העגל. אמר הקדוש ברוך הוא, יש לי תורה, זה הבת היחידה שלי, נותן את זה לחתן, החתן הוא כנסת ישראל, ואני מבקש תעשה לי פינה אחת שאני אוכל לגור איתכם ביחד. לא עגל ולא שום דבר, פשוט מקום לשים את הלוחות שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל. בספר שנקרא בשם עמודי הוד, עמידי אור, הוא כותב הרב יחיאל הלר, דבר יפה מאוד. היסוד שלו הוא באמת יסוד מחשבתי מאוד מרגש לאור דברי המדרש, הוא מביא את המדרש הזה בהקדמה לספר שלו, והוא אומר דבר יפה מאוד. הגמרא במסכת בבא בתרא, בדף עין דלת, מספרת הגמרא על סוחר ישמעאלי אחד שלקח את רב בר בחנה במדבר. הוא הביא אותו כמה מקומות, הראה לו את המקום של בלועי קורח, אומרת הגמרא, הראה לו את המקום של מתי מדבר, והביא אותו להר סיני. כשהוא הגיע להר סיני, אומרת הגמרא, הוא ראה שמה הקרבים בגודל של חמורים, מה שהגמרא מביאה שמה בהרחבה. הוא הגיע להר סיני, הוא שמע בת קול שאומרת, אוי לי שנשבעתי, ועכשיו שנשבעתי, מי מפר לי? כך הוא שמע בת קול, יפה מאוד. אומר רש"י במקום, למה הכוונה? אומר רש"י, מי מפר לי שנשבעתי על הגלות, ויות ונשבעתי על הגלות, ולהביא צרות על עם ישראל, מי יפר לי את השבועה הזאת? יפה מאוד. ככה אומר, ככה הוא שמע את הקדוש ברוך הוא אומר. טוב, הוא לא אמר שום דבר, הוא שמע את הבת קול, מי מפר לי?
הוא חזר בחזרה לבית המדרש, הוא סיפר לחכמים, הייתי בהר סיני ושמעתי בת קול שהקדוש ברוך הוא אומר, הוא אומר, מי יפר לי את הנדר? אוי לי שנשבעתי להזיז את עם ישראל לגלות, ומי יפר לי את הנדר הזה? אמרו לו החכמים, היית צריך לומר לו, מופר לך, מופר לך, מופר לך. הוא שאל מי מפר לי, היית צריך לומר, הנה אני עכשיו מפר לך את הנדר, הם מפר לך את השבועה, למה לא אמרת לו? טוב, אומרת הגמרא, הוא בכלל לא חשב על זה, הוא חשב שזה משהו משייך למבול, לא ניכנס כרגע, אבל זה מה ששאלו אותו. טוב, תוספות במקום שואל, למה הקדוש ברוך הוא לא הפר בעצמו את השבועה? כך שואל תוספות, אבל התוספות יום טוב, שואל שאלה מאוד יפה, הוא אומר, אני לא מבין, למה מבקש הקדוש ברוך הוא מי מפר לי? הרי תלמיד חכם שמתיר נדר, הוא מפר שבועה, מה לא כתוב, מה הוא אומר? הוא אומר, מותר לך, מותר לך, מותר לך. אם הוא לא אומר מותר לך, אלא אומר מופר לך, הנדר לא מופר. למה? כי הנוסח צריך לומר, מותר לך, מותר לך, לא מופר לך. מי או מי מפר נדר? מפר נדר בעל או אבא? אבא מפר נדרי ביתו, ובעל מפר נדרי אשתו. אז אומר, מה הקדוש ברוך אומר? מי מפר לי? ועוד לא רק שהקדוש ברוך אומר מי מפר לי, אמרו לו החכמים, למה לא אמרת מופר לך, מופר לך? הוא אומר, מה צריך לומר מופר לך, מופר לך? מה צריך לומר? מותר לך, מותר לך, לא מופר לך, מופר לך. ככה שואל התוספות יום טוב. אומר הרב הלר בספר שלו דבר נפלא ביותר. קראנו עכשיו בדברי המדרש, שהקדוש ברוך הוא אומר, ביתי שנתתי לך יחידיתי. זאת אומרת, שכנסת ישראל, שנקראת החתן של התורה, אז היא כנסת ישראל, היא הבעל של התורה הקדושה. זה מה שקראנו במדרש, אני חוזר על המדרש. משל למלך שהייתה לו בת יחידה, הייתה לו בת יחידה וחיפש להשיא אותה, חיפש מישהו להשיא אותה, מי משיא אותה? מצא חתן שחיתן אותה ביחד. אחרי החתונה אמר המלך, הבת שנתתי לך יחידיתי, לעזוב אותה אני לא יכול, אל תתלנה, אינני יכול, מה? עשה לי כיתון אחד. אז מי זה הבת היחידה? זה התורה הקדושה. מי זה החתן? כנסת ישראל, זה החתן. יפה מאוד. אם ככה אומר הרב הלר דבר נפלא ביותר, אומר בוא ותראה. כשהקדוש ברוך הוא גוזר, על מה הוא גוזר? הוא מסתכל באורייתא, הוא ברא עלמא. הוא מסתכל מה כתוב בתורה, כאשר עם ישראל עושה כאלה וכאלה מעשים, ועל פי זה הוא מעניש אותם, מוציא אותם לגלות, כי מה שכתוב, השימותי את מקדשכם, ותיסו לגדות, הקדוש ברוך הוא הכל כתוב בתורה. אז גם שהקדוש ברוך הוא נשבע, הוא נשבע בתורה הקדושה. אם התורה היא האישה של כנסת ישראל, אז מי מפר את זה? הבעל. מי זה הבעל? אומר הרב הלר דבר, הרב יחיאל הלר דבר נפלא ביותר. הוא אומר, יש אחד שהוא תלמיד חכם שדבוק בתורה באופן מוחלט. הוא נקרא בעל. יש כאלה שהם תלמידי חכמים עדיין לא מופלגים. הם נחשבים רק ארוס, ארוס, לא בעל, אלא מה שנקרא מאורסה, החלק של ארוס. הוא אומר, בבעל הבעל מפר לבד, בארוס מפר ארוס ביחד עם האבא. כך כתוב, כאשר הבעל נשוי, אז הבעל מפר נדר אשתו. כאשר הוא מאורס, האבא ביחד עם הארוס, שניהם מפרים את הנדר. אז הוא אומר לו, זה מה שאמרו לו החכמים, אמר הקדוש ברוך הוא, מי יפר לי את הנדר? מי יפר לי את הנדר? הוא אומר, במקרה הזה זה התורה הקדושה, שהתורה הקדושה, מה היא? היא האישה של כנסת ישראל. היות וגזרתי עליה ונשבעתי מכוח התורה הקדושה, אז מי יכול להפר לי? רק הבעל. מי זה הבעל? זה תלמיד חכם שנמצא בסדר גודל, שהוא בעל. אמרו לו החכמים לרב אבא בחנה, למה לא הפרת את הנדר? אתה יש לך דין של בעל, כי אתה תלמיד חכם מופלג, יכלת להפר את הנדר. ואם לא הוא אומר, גם אם לא, אולי היה לך דין של אבא, ביחד עם הקדוש ברוך הוא, אולי היה שעת כושר, ויכלת להפר את הנדר. אלה הדברים שאומר הרב בעמודי אור, בהקדמה לספר שלו. למדנו את המשמעות שהקדוש ברוך הוא מבקש, מי יפר לי את הנדר, פירוש הדבר, שכנסת ישראל היא נחשבת הבעל של התורה הקדושה. זה מה שכתוב כאן, אז זה לא סתם משל שמביא כאן רש, מביאים כאן חז"ל. משל למלך שהייתה לו בת יחידה ובא החתן ולקח. הבת היחידה הזאת זה התורה הקדושה והבעל זה כנסת ישראל, והתלמידי חכמים שלומדים את התורה ונחשבים בעלים של התורה, הם יכולים להפר את הנדר, ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, מי מפר לי את הנדר? עד כאן הדברים של הספר עמודי אור בסייעתא דשמיא. אם אלה הדברים, עוד שלב אחד בסייעתא דשמיא. רבי שלמה קלוגר
שואל שאלה, למה דווקא מתי שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אז אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה? כך אומר, כך מופיע בתנת ואליהו, פרק י' ז', למה רק לאחר האמירה שנעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה? אומר הרב קלוגר דבר נפלא ביותר. למה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל ולא השאיר את התורה אצלו? כתוב בחז"ל הקדושים בגמרא בשבת פח, שמלאכי השרת שמשה רבינו עלה למרום לקבל את התורה, אמרו מלאכי השרת, מה עושה כאן אדם? מה עושה כאן ילוד אישה? מה אמר הקדוש ברוך הוא? לקבל את התורה בא לקבל את התורה. מה הם אמרו לו? ריבונו של עולם, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך, תו תו קוף עין דל דורות לפני בריאת העולם, אתה עומד לתנא לבשר ודם? זה אתה הולך לתת לבשר ודם? תנא אותך לשמיים, תשאיר את התורה פה. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? השב להם תשובה. ומשה רבינו שואל אותם, תגידו, כתוב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. יש לכם שם למעלה משהו אחר? לא. כתוב, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אתם עושים מסע ומתן שאתם צריכים להישבע? לא. כתוב בתורה, לשמור את השבת. אתם עובדים שישה ימים ונחים בשבת? לא. כבד אביך את אמך, יש לכם הורים? גם לא. לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, יש לכם יצר הרע? לא. אז מה אתם רוצים? מיד כולם הודו לו, ומיד נתנו למשה רבינו מתנות וכולי, שבית השבי וכולי. יוצא שלמעשה מלאכי השרת טענו שהתורה תינתן אצלהם, תישאר אצלהם. אז למה הקדוש ברוך הוא, נענה לתת את זה לבני אדם? כי משה רבינו אמר, רבותיי, יש לכם יצר רע? לא, לנו יש יצר רע. אם לנו יש יצר רע, בראתי יצר רע, בראתי לא תורה תבלין. התורה היא כנגד זה, אלה הדברים שכתוב כאן. אז לכן אנחנו חייבים תורה כדי להתגבר על היצר הרע. אומר רב שלמה קלוגר, למלאכים אין יצר הרע. אין להם יצר הרע. אומר, אם ככה, בוא תראה דבר מעניין מאוד. אומרת הגמרא במסכת שבס, ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, נתנו להם שני כתרים. אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. באו מלאכי השרת ונתנו להם שני כתרים. משמע מכאן, שאם הם לא היו אומרים נעשה ונשמע, אלא היו אומרים נשמע ונעשה, לא היו נותנים להם את הכתרים. למה הם קיבלו את הכתרים? רק בגלל שהם אמרו נעשה ונשמע. שואל רב שלמה קלוגר, למה זה נתן? הרי אמרת מה? אמרת שעם ישראל מגיע להם התורה רק בגלל שמה? שיש להם יצר הרע. אז למה צריך את הנעשה ונשמע כדי שיתנו להם את הכתרים? אומר רב שלמה קלוגר, רעיון מאוד יפה. בואו תראו את הרעיון שלו. אומר הרב, דבר נפלא ביותר. ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אוטומט הוא התרומם לדרגה של מלאכים. למה הוא התרומם לדרגה של מלאכים? כי הקדוש ברוך הוא אמר, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. למה? מלאכי השרת, מה כתוב בפסוק? עושה דברו, לשמוע בכל דברו. קודם נעשה ואחר כך נשמע. ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, שאל הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. אז התרוממנו ברגע אחד לדרגה של מלאכים. חוץ מזה שהתארגנו לתרומת מלאכים, יש לנו מעלה נוספת. מה המעלה הנוספת שיש לנו? שיש לנו יצר הרע, ואנחנו על ידי התורה מתגברים על היצר הרע, מה שאין למלאכי השרת. אומר הרב קלוגר דבר נפלא. כתוב בחז"ל הקדושים, שמלאכי השרת אמרו לקדוש ברוך הוא, מה? אתה משרה את שכינתך למטה? שם אתה משרה את שכינתך? ראוי לך להשרות את שכינתך בעליונים, לא בתחתונים. אז זה מה טענו מלאכי השרת, תשאיר את התורה כאן, תשאר את המשכן כאן, אל תוריד אותו בבקשה למטה, תשאיר את המשכן כאן במקום הזה. אומר רב שלמה קלוגר, כל הטענה שלהם הייתה נכונה, כשהם מלאכים ואנחנו בני אדם. אם אנחנו בני אדם ויש לנו יצרים, אז אנחנו מה? צריכים לשים פה את המשכן למטה, מספיק לנו התורה. אבל באותו רגע שהתרוממנו לדרגה של מלאכים, כי אמרנו נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו יש לי לסתום את טענותיהם של מלאכי השרת, שאמרו מה? תשאיר פה את המשכן ולא למטה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה צריך לעשות פה משכן? כי יש מלאכים, יש לי מלאכים גם למטה. למה יש לי מלאכים למטה? כי הם אמרו, נעשה ונשמע. ברגע שהם אמרו נעשה ונשמע, התרוממו לדרגת מלאכים. אם יתרגו לדרגת מלאכים, אז אני יכול לעשות את המשכן ביניהם. לכן הוא אומר, ברגע שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, התרוממו לדרגת מלאכים, ויש להם שתי מעלות. גם התרוממו לדרגת מלאך, ודבר נוסף, גם יש להם יצר הרע. לכן נתן להם שתי כתרים, כתר אחד כנגד שהתרוממו לדרגת מלאך, וכתר נוסף על מה שהתרוממו ויכולים להתגבר על היצר הרע. עד כאן הדברים של רבי שלמה קלוגר, דבר נפלא ביותר. טוב, אבל ישנה עוד שיטה.
חוץ משיטת הרמב"ן שאומר שמעמד הר סיני ופרשת תרומה בהמשך אחד, כמו שאומר המדרש, כיוון שאמרו ישראל נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה, ישנה דעה נוספת. והדעה הנוספת היא שיטתו של רש"י. כותב רש"י, אומר רש"י הקדוש דע, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אומר רש"י, מעשה העגל קודם לציווי המשכן ימים רבים. מעשה העגל קרה ב-17 בתמוז. הציווי על עשיית המשכן, דבר עם בני ישראל ויקחו לי תרומה, נאמר רק למחרת יום הכיפורים. אז מה פתאום זה נכתב כאן, פרשת תרומה תצווה? אומר רש"י, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אין דבר כזה. למה? שהרי ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות, וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך לישראל, ולמחרת התחילו בנדבת המשכן, והוא קם באחד בניסן. אומר רש"י, זה לא כסדרו. נכון, קודם כל צריך להיות פרשת כי תישא, חטא העגל, ואחרי זה תרומה תצווה. למה? כי קודם היה חטא העגל ב-17 בתמוז, משה רבינו עלה, ויכל משה את פני השם אלוקיו, ריצה את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר, סלחתי כדבריך, ואמר אחר יום הכיפורים לעשות משכן. אז זה הסדר, קודם כל כי תישא, ואחר כך ויקל, ואחר כך תרומה תצווה. אז למה זה נכתב קודם, אומר רש"י? אין מוקדם ומאוחר בתורה. אלה דברי רש"י הקדוש. רבנו עובדיה ספורנו כותב, שאלמלא חטא העגל לא היו צריכים בכלל משכן. כל יהודי בבית שלא יכל להיות משכן, כמו שכתוב, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא, בתחילה, קודם שחטאו ישראל, הייתה שכונה שרויה עם כל אחד ואחד. לפני שעם ישראל חטא, השכינה שרתה על עם ישראל עם כל אחד ואחד, שנאמר, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. אומר רש"י, עם כל אחד ואחד בביתו, כי זה התכלית, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא אמר, בכל אחד ואחד, אומר לנו רבנו עובדיה ספורנו, בכל בית, בכל מקום, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך ברכתיך, אומר רבנו עובדיה ספורנו. אז כל מה שנצטווינו לעשות משכן, זה רק כתוצאה מחטא העגל. אלה הדברים שכותב רש"י הקדוש, וכך מובא גם בדברי רבנו עובדיה ספורנו. המקור של שניהם הוא מדרש תנחומה בפרשת השבוע. אומר המדרש תנחומה, מתי נאמר למשה הפרשה הזאת? מתי נאמר למוישה רבינו פרשת תרומות תצווה? אומר המדרש, ביום הכיפורים, אף על פי שפרשת המשכן קודמת למעשה העגל, הרי נאמר קודם כל פרשת תרומת תצווה, ורק אחרי זה פרשת כי תישא. אמר רבי יהודה ברבי שלום, אין מוקדם ומאוחר בתורה, שנאמר, נאום מעגלותיה לא תדע, מטולטלות הם שביליה של תורה ופרשיותיה. הווי, ביום הכיפורים נאמר למשה, ועשו לי מקדש. אתה מוצא שביום הכיפורים נתכפר להם, ובו ביום אמר הקדוש ברוך הוא, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, כדי שידעו כל האומות שנתכפר להם מעשה העגל. ולכן נקרא משכן העדות, שהוא עדות לכל באי עולם, שהקדוש ברוך הוא שוכן במקדשכם. אומר גם המדרש תנחומה, מכאן מקורו של רש"י ורבינו עובדיה ספורנו, שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו, בעצם הציווי שניתן, ניתן רק לאחר חטא העגל ביום הכיפורים. למה נכתב קודם? אין מוקדם ומאוחר בתורה, זה השורש לעניין הזה. טוב, ממשיך המדרש ואומר ראיה נוספת. אומר הקדוש ברוך הוא, יבוא זהב שבמשכן ויכפר על הזהב שנעשה בו בעגל. מה פירוש הדבר? יבוא זהב שבמשכן ויכפר. למה הקדוש ברוך הוא פתח בזהב תחילה? יבוא הזהב שבמשכן ויכפר על הזהב של העגל. אומר מר אהרון הכהן, למי זהב? הביאו ונעשה עגל. יבוא הזהב שבמשכן ויכפר על הזהב של העגל. אומר המדרש שכתוב בו, והתפרקו העם את כל נזמי הזהב, ולכן מתכפר בזהב. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת. אמר הקדוש ברוך הוא, כי אעלה ארוכה לך, וממכותייך ארפאך. אז יש לנו כאן ראיה שהזהב שהביאו לתרומות המשכן, הזהב הזה היווה כפרה על הזהב שעשו לעגל. ראיה נוספת שיש לנו, מביאים רבותינו, דבר נפלא, כתוב בירושלמי בשקלים, על הפסוק, ועשית כפורת זהב, אומר המדרש, יבוא, אומר הירושלמי, יבוא זהב של כפורת
ויחפר על הזהב של העגל. אתה מוצא שמה? שהזהב של הכפורת הוא מחפר. למה הזהב של הכפורת? יש על זה כמה וכמה הסברים. אומרת התורה לכמה בפרק חפתת, וזה הדבר אשר תעשה להם, לקח פר אחד. לחנוכת המזבח צריך לקחת פר, אומר רש"י, לחפר על חטא העגל. יוצא שהכפרה באה כתוצאה מחטא העגל. ממשיכים רבותינו להביא ראיה. יש לנו תרומה להביא מחצית השקל. מה זה מחצית השקל? מהמחצית השקל עשו את האדנים למשכן. למה צריך לעשות את המחצית השקל הזה? לפי שחטאו ישראל בחצי היום, לכן יביאו מחצית השקל. אז מה זה בא לכפר? על חטא העגל. יוצא שהתרומות של המשכן באות לכפר על חטא העגל. אם ככה יוצא, שמה שהקדוש ברוך הוא אמר לעשות אדנים, זה לא מהווה המשך ישיר למעמד הר סיני. אתה רואה שמה? שהקדוש ברוך אומר, תעשו זהב הכפורת לכפר על הזהב של העגל. אתה רואה שמה? שהתוצאה שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא זהב, בשביל מה? לכפר על הזהב של העגל. יבוא זהב של המשכן ויכפר על הזהב של העגל. רבותיי, בא רבינו בחיי בפרשס אמר, בכלל לא כאן, בפרשס אמר, ואומר דבר פלא פלאי פלאות, דבר באמת מדהים ביותר. הרבינו בחיי מדבר בפרשס אמר על מה שקוראים ביום הראשון של חג הסוכות. בחג הפסח אנחנו קוראים ביום הראשון פרשת בו. ביום שביעי של פסח אנחנו קוראים והיא בשלח פרעה. מה קוראים ביום הראשון של סוכות? בדיוק. מה? שור או כסף או עז כי יוולד. והיה שבעת ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן. וקוראים את כל המועדות, אלה מועדי השם שתקראו אותם, קוראים את כל המועדות, עד שמגיעים בסוף לחג הסוכות. ושם מצווה התורה, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי הסדר, כפות מרים, ענף עצבות והרבה נחל, ושמחתם לפני השם אלוקיכם שבעת ימים, בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי, נפלא ביותר. יש לנו לפני זה, בפרשת משפטים קראנו בשבוע שעבר, קראנו על חג הסוכות. שם הוא לא נקרא סוכות, כאן הוא נקרא חג האסיף. אנחנו נקרא פעם נוספת, על כך. איפה נקרא פעם נוספת? בעזרת השם, בפרשת כי תיסו. אחרי המועדים נקרא עוד פעם, נקרא על המועדים. שוב פעם לא סוכות ולא ארבעה מתמינים ולא ישיבה בסוכה. שום דבר לא. חג האסיף זה מה שאנחנו עושים. בצאת השנה, תקופת השנה, כל מה שלומדים רבותינו בעניין הזה. רבותיי, מתי פעם הראשונה שהתורה מדברת על חג שנקרא סוכות, כי בסוכות הושבתי ולקחתם לכם ביום הראשון, איפה זה מופיע בפעם הראשונה? בפרשת אמור. שם מופיע המצווה הזאת ולקחתם לכם ביום הראשון. שואל רבינו בחיי, בלי שהוא שואל, אבל זה כתוב בשאלה שלו. תגיד, למה אתה קורא ביום הראשון, ולקחתם לכם ביום הראשון, קורא ביום הראשון של חג הסוכות, למה אתה מתחיל משור או כסף או עז כי יוולד? למה אתה מתחיל משור או כסף או עז כי יוולד? וידבר השם אל משה, אלה מועדי השם, מקרא הקודש. מה אתה מתחיל משור או כסף או עז כי יוולד? בשביל מה? שבעת ימים יהיה תחת אמו, מיום השמיני והלאה, ירצה לקורבן, מה פתאום מתחיל משם? חוץ מזה, נשאל שאלה שהמדרש עצמו שואל. שור או כסף או עז כי יוולד? שור נולד? שור נולד. כשהוא נולד קוראים לו שור, איך קוראים לו? עגל. למרות שחז"ל הקדושים אומרים, שור בן יומו, קראו שור. עד שהקדוש ברוך הוא ברא את השור הראשון, הוא לא קרא לו עגל. איך הוא קרא לו? ותיטב להשם משור פר, מקרין מפריס. פירוש דבר. זה נקרא בשם שור, זה לא נקרא עגל. אבל כאן אתה כותב, שור או כסף או עז כי יוולד. למה שור? תכתוב עגל כי יוולד, גדי כי יוולד, שור או כסף או עז כי יוולד. טוב, שאלה נפלאה. רבותיי, עוד שתיים, שלוש שאלות, ונגיע אל הביאור של רבינו בחיי. כתוב בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי הסדר, כפות מרים, ענף, עצבות וערבי נחל. מה זה ולקחתם לכם ביום הראשון? זה יום הראשון? זה יום החמישה עשר, 15 לחודש תשרי. מה זה יום הראשון? מה אומר המדרש? ולקחתם לכם ביום הראשון? ראשון לחשבון עוונות. מה זה ראשון לחשבון עוונות? נתכפר לעם ישראל ביום הכיפורים. כולם שמעו את הבת קול, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בטוב יניך.
כי רצה אלוקים את מעשיך. כולכם שמעתם. אם אתם עושים כן, שמעתם. ברוך השם בסייעתא דשמיא. אז נמחלו עוונות, והבת קול אומרת, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך. כולנו שמענו, גם מי שלא שמע, זה רק בגלל שהוא היה עייף. אבל באופן עקרוני, כולנו שמענו, ברוך השם. אז שמענו שיש מחילת עוונות. ממתי מתחילים חשבון חדש של עוונות? אומרים חז"ל במדרש, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. אז מה קורה י"א, י"ב, י"ג, י"ד? חז"ל, אף אחד לא עושה עבירות. אף אחד לא עושה עבירות. זה עשו בסוכתו, וזה עשו בלולבו. כולם עסוקים, אין זמן לעבירות. אין זמן לעבירות. נו, ברוך השם, כמה זמן לוקח לעשות עבירה? אבל בכל אופן, אומרים חז"ל, ככה הם, אנחנו כל כך טהורים, מעוצמת יום הכיפורים, שמחה של מחילת עוונות, מי נוגע בעוונות? ברוך השם. מתי מתחילים? מתחילים בחג הסוכות. קראתי לא מזמן, אני חושב, זה עלייה על, על השגסריה, אני חושב ככה, שהשגסריה היה חולה מאוד. היה חולה מאוד. המומחים פעם לענייני קביעת הפטירה לא היה רופאים. היו מביאים חבר'ה קדיש שהיו שמים נוצה, היו בודקים אם יוצא לו אוויר או לא, זה באמצעות נוצה, ככה בדקו. לא היה אקגה ובודקים, אז לא היה מכשירים, הם מסתכלים באמצעות נוצה, מי חי מי מת. המומחים לענייני יציאת נשמה, זה היו החבר'ה קדיש שהם באו, היו אומרים למשפחה, זה עניין של שעתיים שלוש, זה עדיין לא גסיסה, יודעים, יש אנשים שמתמחים בענף הזה. טוב, יפה מאוד. בקיצור, השגסר היה חולה, והיה, הכביד עליו חוליו, ונשם נשימות קשות מאוד, הביאו את החבר'ה קדיש, אמרו, כן, כן, זה כבר שעות ספורות. טוב, הוא היה עם עיניים פקוחות ולמד, ישב ולמד, ישב ולמד, לא כתוב מה הוא למד. אחד מהחבר'ה קדיש הביא לו ספר של מעבר יבוק. אתם יודעים מה זה ספר מעבר יבוק? זה ספר ששם יש וידויים, מה, סילוק נשמה, כל מיני דברים יש שם, מה אדם צריך לדעת לפני שהוא מסתלק, להגיד וידוי, יהיה מיתתי כפרתי, יש נוסח שלם שאומרים. זה עוד יש מעבר יבוק, יש היום כמדומני גם בספר גשר החיים, יש הרבה ספרים שמביאים את הדברים האלה. טוב, נפלא ביותר. אז אחד מהחבר'ה קדישה הגיש לו את הספר הזה, מעבר יבוק, ואמר לו, בבקשה, כבוד הרב. הוא הסתכל מה הספר, ראה מה זה, הוא אמר, קח את זה, קח את זה, והמשיך ללמוד. טוב, הוא ראה שהחולי מכביד עוד יותר, אז הוא אמר, עוד, יכול להיות עוד חצי שעה הוא איננו, שיגיד מה שיש להגיד, יהיה מיתתי כפרתי, סליחה, מחילה. הוא לוקח, הוא זריק לו את הספר, מזוכה את הספר, הוא אומר, תן ללמוד. ממשיך ללמוד גמרא, ממשיך ללמוד גמרא. ואז הוא מסתכל, אומר, כבוד הרב, אולי תגיד. אומר, מה הוא אומר? אתה אומר, כשיש לך עבירות, הוא אומר. לא היה לי זמן לעשות עבירות. אני לא אומר שום דבר, אין לי זמן לעשות עבירות. מרגע שאני מכיר את עצמי, אני כל הזמן לומד. אין לי זמן לעשות עבירות, תן לי ללמוד. בתורת יוסף. אתם מסוגלים להבין דבר כזה? אין לי זמן לעשות עבירות, מים שאני מכיר את עצמי, לא היה לי זמן, כל היום למדתי. בן פורת יוסף. השבוע נפטר, הרב צוקר, זכר צדיק לברכה, היה גר, גאון הגאונים, זה אחד שלא פסיק פומה מגירסה, כל היום כולו לא הפסיק ללמוד. זה מה שהוא אמר, פירוש דבר, אנשים שכל היום עוסקים, אומר, אני אין לי זמן לעשות עבירות. טוב, רבותיי, ולקחתם לכם ביום הראשון, מה זה ביום הראשון? ראשון לחשבון עוונות, רק אז מתחילים לחשב. למה? ארבעה ימים אין לנו זמן לעשות עבירות, כולם עסוקים. עד כאן דברי המדרש. בא רבנו בחיה ואומר, בוא בוא בוא, אני רוצה להראות לך משהו חדש. רבותיי, האדם הראשון חטא ביום הראשון שהוא נברא. מתי נברא האדם הראשון? מתי הוא נברא? יום שישי. מה התאריך היה? א' בחודש תשרי, נכון? מה עשה האדם הראשון? בשעה שביעית נפח בו נשמה. בשמינית הכניסו לגן עדן. בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח. מה הוא אכל? מה האדם הראשון אכל? אומרת הגמרא ברכות מהם, סנהדרין עין, מה הוא אכל? אחד אומר חיטה, אחד אומר תאנה, אחד אומר גפן. יופי, שלוש דעות יש לנו. חיטה, תאנה, גפן. זה מה שאומרת הגמרא, ברכות מהם, סנהדרין עין. יפה. מופיע במדרש רבה, בפרק כמדומני, מדרש רבה, פרשת תתוו, אומר המדרש, רבי אבא דאקו אמר, מה הוא אמר? אתרוג היה. אתרוג היה. כך הוא אומר. אז יש לך דעה רביעית. אומר רבינו בחיי, אני הולך עם הקו שזה אתרוג. אתרוג, ככה אני אוכל.
אומר רבנו בחיי, אם ככה בוא נראה דבר נפלא. אומר הקדוש ברוך הוא, לקחתם לכם ביום הראשון. אתם יודעים מה קרה ביום הראשון? לא הכוונה ליום הראשון של סוכות. למה הכוונה ביום הראשון? לחטא שקרה ביום הראשון של הבריאה. מה קרה ביום הראשון של הבריאה? אכל אדם הראשון מה? מעץ הדעת. מה היה עץ הדעת? אתרוג. ולקחתם לכם, בגלל מה שקרה ביום הראשון לבריאה, מה קרה? אדם הראשון אכל מעץ הדעת. ומה היה עץ הדעת? אתרוג. ולקחתם לכם, בגלל מה שקרה ביום הראשון, ולקחתם לכם פרי עץ הדעת, כדי לקחת את האתרוג ולכפר על מה שאכל אדם הראשון, אתרוג. אפשר לעשות דבר כזה? חטאת באתרוג, אתה מכפר באתרוג? כך שואל רבינו בחיי. אומר רבינו בחיי, בוא, כתוב בחז"ל הקדושים, שור או כסף או עץ כי יוולד. איך אתה כותב שור? איך אתה כותב שור? שור מזכיר את חטא העגל. איך אתה מזכיר שור? יחזקאל הנביא ביקש מהקדוש ברוך הוא לשנות את הדמות של השור בכיסא הכבוד. למה? זה מזכיר את חטא העגל. מה שם הקדוש ברוך הוא במקום זה? מה הוא שם? הוא שם את יוסף הצדיק, אפזוטרתי אומרת הגמרא. שם את יוסף הצדיק. למה יוסף הצדיק? למה? חור שורו אדר לו. לכן הוא שם אותו שמה. כי יוסף נקרא שור נפלא ביותר. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, חטאתם בשור, תביאו שור לכפרה. שמעתם? חטאתם בשור, תביאו שור לכפרה. אומר רבינו בחיי, וכן כתוב, וזאת התרומה שתקחו מאיתם, זהב הכסף ונחושת. אתה מביא זהב, חטאו בזהב, עשו את העגל בזהב. אז איך אתה לוקח זהב? אלא מה? יבוא זהב שבמשכן ויחפר על מה? על הזהב שבעגל. איך אתה עושה את זה? אין קטגור. אז איך אתה לוקח זהב לחפר על זהב? איך אתה לוקח שור לחפר על שור? זה רבינו בחיי לא שואל, אבל התשובה פשוטה. לא בכל מקום אומרים אין קטגור נעשה סנגור. כשהגמרא שואלת למה לא תוקעים בשופר של פרה, למה אומרת הגמרא? אסור לתקוע. כל השופרות כשרים חוץ של פרה. למה? כי הוא מזכיר את חטא העגל, יפה מאוד. שואלת הגמרא, אז למה? כהן גדול הולך בבגדי זהב. גם זה מזכיר את חטא העגל. מה אומרת הגמרא? מה אומרת הגמרא? רק לפני ולפנים אסור. בעזרה מותר. יפה מאוד. שואלת הגמרא, אז למה אסור קרן של פרה? אומרת הגמרא, תקיעת שופר כלפני ולפנים דמו. תקיעת שופר, כאילו אתה נכנס לקודש הקודשים. שם אסור להזכיר. שם הכהן גדול נכנס עם בגדי לבן, לא נכנס עם בגדי זהב. לפני ולפנים אין קטגור נעשה סנגור, אבל בחוץ לא. אבותיי, אומרת התורה, יבוא זהב שבמשכן ויחפר על זהב של עגל, יבוא שור ויחפר על מעשה שור. אומר רבינו בחיי, בוא נקרא מדרש תנחומה בפרשה סמור. ומפני מה פתח בשור? למה התחיל בשור? משל למטורניתא, משל לנסיכה, אומר המדרש, משל לנסיכה אחת שיצא עליה שם רע. מה יצא עליה שם רע? שהיא זנתה יחד עם אחד השרים מהמלוכה. איזה בושות, הנסיכה זינתה ביחד עם אחד מהשרים. בדק המלך, עשה בדיקה, הקים ועדת חקירה מלכותית, לא תם ועדת בדיקה, ועדת חקירה מלכותית, חקרו את זה ומצאו שהכל שקר וחזר, הכל שיימינג, אין לשום קשר לאמת. לא היה כלום כי אין כלום באמת. שום דבר לא היה. לא חטא ולא היה, סתם פשוט האויבים של המלך הוציאו עליו לעז. יפה מאוד. אחרי שהמלך בדק את זה ומצא שאין כלום, איך הוא יסיר את הלעז הזה? איך הוא יסיר את הלעז? עשה משתה, משתה גדול, והושיב לידו את השר הזה שהיה אותה את הבושות. ואז כולם אמרו, מה? אם הוא באמת חטא, מה היה עושה? היה זורק אותו, היה מזורך אותו. אם הוא מביא אותו לסעודה ושם אותו לידו, סימן שמה? סימן שהוא בדק, ואין כלום כי לא היה כלום. שום דבר לא. לכן הוא שם אותו לידו. כך אומר המדרש, בדק הקדוש ברוך הוא, מי עשה את העגל? מה הוא מצא? מי עשה את העגל? מי היה? ערב רב. הוא ראה שעם ישראל לא היו שם. מה האבון של עם ישראל? שהם לא מיכו, אומר החיים הקדוש. אבל את העגל עצמו מי עשה? ערב רב. אמר הקדוש ברוך הוא, עד הרבה. את
תביא שור לכפר על מעשה שור. יבוא השור ויכפר על מעשה שור. בא רבנו בכי ושואל שאלה, ואני רוצה לשאול את השאלה בנוסח שלי. תגידו, חס וחלילה שלא יקום ולא יקרה. בן אדם אחד עשה שיפוץ בבית. עשה שיפוץ בבית והביא שיפוצניקים. מתי שבעזרת השם יש שיפוצניקים, יחזרו לעבוד. אז הוא לקח שיפוצניק אחד, יהודי, חס וחלילה, לא גוי, לקח יהודי, ודפק על הזה, דפק שם, ואבן אחת יצאה מהמרפסת, נפלה על הראש של שכן שלו בבניין. הוא מאוד אוהב, זה השכן הכי קרוב שלו. אבל מה לעשות? הוא דפק, ויצא אבן אחד, התפלח לו, אז הפח, ויצא אבן, בודי, הוא קבר בשביל למטה, בומבה על המצח, פתח לו פה 12 תפרים. פה כל המצח ככה, 12 תפרים, לקחו אותו כל הארגונים, כל אחד שחב משהו, ופינו אותו לבית חולים, ברוך השם, עשו לו 12 תפרים, כנגד 12 שבטים. הוא חוזר אחר כך, כל הראש שלו, חבוש על חורצך פעריך, יש לו ברוך השם, יש לו תחבושת על כל הראש. נו, מה תעשה עכשיו? מה תגיד לו? נכון, זה לא אתה, זה פועל שעבד מטעמך, זה בסדר גמור, אבל פור, מאיפה יצא אבן? כי תצא אש ומצא קוצים. מי? יצא ממני. יפה מאוד, אז מה עושים? אתה צריך לרצות אותו. אז מה אתה עושה? מה אתה עושה? צריך להביא לו מתנה יפה, לעלות למעלה בליל שבת, אשתך תעשה הוגה גדולה, שלוש קומות, ותביא לו גם זר פרחים ביחד עם, איך אומרים זה, גדיולות תביא לו, תגיד לו משהו יפה שם, נו, תביא לו פרחים יפים, ככה זר ב-500 שקל, משהו פורח יפה, ברוך השם, עם סחלבים, בצבע ורוד או צבע לבן, משהו תעשה לו, זה סידור יפה, יפה מאוד, בסייעת ככה תביא לו, נכון? יפה מאוד, ככה אתה רוצה לרצות, אם אתה יודע שפרחים לא מדברים אליו, אז תביא לו, נעימות יומרו על פורים, גם אפשרות. אתה מביא לו משהו, או סט של ברוך יומרו בעזרת השם, תביא לו משהו לפייס אותו. אבל אתה לא, אתה... שואל רבנו בכי, תגיד, ראית פעם, מישהו שרוצה לפייס מישהו שזרקו עליו אבן, הוא ניגש לחנות פרחים, או למעצבי זרים, בבקשה, קחו את האבן הזאת, שימו אותה במרכז על רגל, ומסביב תשימו פירות. ראית פעם דבר כזה? מי לוקח את האבן שאותו זרקת על הבן אדם ושם אותו בתוך זר פרחים? מי שם את זה? אומר, מה? אתה לוקח את האבן, קובר אותה, ושלום על ישראל, שלא יזכר החטא הזה של האבן. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יתברך שמולד. מה אומר? בבקשה, יבוא זהב שבמשכן ויחפר על הזהב של העגל. יבוא מה? יבוא השור ויחפר על מעשה שור. איך יכול להיות? שאותו חטא שאתה חוטא בו, אותו חטא נעשה לכפרה. איך יכול להיות דבר כזה? כך שואל רבנו בכי. מה התשובה שהוא אומר? אומר רבנו בכי, תשובה נפלאה. יש פסוק בספר הושע. ברעתם ישמחו מלך. מה זה ברעתם ישמחו מלך? בן אדם, אתה לא יכול לקחת אבן ולתת לו אבן מתנה. אתה לא יכול. מה אתה כן יכול לתת לו מתנה? מה? אתה לא יכול. אתה צריך להביא לו מתנה אחרת, לא את האבן. אצל הקדוש ברוך הוא, ברעתם, בדבר שבו חטאו, בו התכפרו. וממכותייך, אומר הפסוק, ארפאך. מאותו עצמה, ממכה עצמה מתקן רתיעה. תביא לי בקשה את מה? תביא לי בקשה את אותו אבן, תביא לי בקשה את אותו זהב, תביא לי בבקשה את אותו שור, הוא בא לכפר. אומר רבנו בחיי, עכשיו תבין טוב מאוד, למען דאמר חטא אדם הראשון היה באתרוג, אמר הקדוש ברוך הוא, ולקחתם לכם ביום הראשון, אתם זוכרים מה היה ביום הראשון? מה אכל האדם הראשון ביום הראשון? מה הוא אכל? אתרוג. אמר הקדוש ברוך הוא, לקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר. איך אתה יכול להביא פרי עץ הדר? הרי בפרי עץ הדר היה החטא בעצמו. הוא אומר, אצל בן אדם, אתה לא יכול להביא אתרוג אם חטאת באתרוג. אתה לא יכול לקחת אבן ולהביא לו את המתנה, את האבן שזרקת עליו. אלא מה? אתה מביא לו זר בלי האבן, אתה מביא לו מתנה ספרים בלי האבן. אצל הקדוש ברוך הוא בדיוק להפך, ממכה עצמה מתקן רתיעה. הקדוש ברוך הוא אומר, עד הרבה, תביא לי את השור, תביא לי את הזהב, תביא לי את האתרוג, ובאתרוג הזה תתכפר. שנאמר, ברעתם ישמחו מלך. אומר רבינו בחיי, וכאן הוא בא להברקה שאין כמותה. רבותיי, אדם הראשון הביא לכפרת אבונו, מה הוא הביא? שור. מה הוא הביא? ותיטב להשם משור פער, מקרין מפריס. האדם הראשון הביא לקורבנו ביום ראשון שלאחר השבת, אחר יום שישי שהוא חטא, בשבת הקדוש ברוך הוא לא הניש אותו, כי השבת ביקשה
שלא יענישו אותו בשבת. קדבוך אמר לו, ביום אוכלך ממנו מות תמות, אמר, בקשה ריבונו שם, לא בשבת. חטא בשישי, תעניש אותו בשישי, תעניש אותו לא בשבת. והקדבוך הוא דחה את העונש לאחר השבת. פתח אדם הראשון ואמר, מזמור שיר ליום השבת, תודה רבה לך שבת, שהגנת עליי. ביום ראשון הביא הקדוד, הביא אדם הראשון מתנה, מה הביא? ותיטב להשם משור פר, מקרין מפריס. שור בעל קרן אחת הייתה במצחו, זה השור הזה. למה? כותב רבינו בחיי, לפי שחטא במעשה וחטא במחשבה, לכן הביא שור בעל קרן אחת, גם כנגד המחשבה וגם כנגד המעשה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא פותח בשור כקורבן הראשון, נכון או לא? שור או כסף או עת כי ולד, מה אומר המדרש? פתח בשור, למה פתח בשור? למה? למה פתח בשור להורות שמה? שעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, תביאו שור, חטאתם בשור, תביאו שור. פתח בזהב בפרשה שלנו, למה? חטאתם בזהב, תביא זהב. פתח באתרוג, ולקחתם לכם ביום הראשון, למה? לפי שבאתרוג חטא, באתרוג יתכפר. אומרת התורה בפרשת וזאת הברכה, רבותיי, תראו ראיה פצצה של רבנו בכי. מה מברך משה רבנו את יוסף הצדיק? בחור שורו, בחור שורו. מזה שאתה מתחיל משור או כסף או עת כי ולד, מזה אתה לוקח פרי עץ הדר לכפר על מעשה פרי עץ הדר. בחור שורו, אדר לו. מזה שאתה שם חור שורו בהתחלה, שור או כסף או עת כי ולד, מזה הדר לו, אתה מבין שאפשר להביא ולקחתם לכם פרי עץ הדר, לכפר על החטא של האכילה מעץ הדת, כך כותב רבינו בחיי, דבר נפלא ביותר. טוב, אני רואה שאתם עייפים, אחרת הייתם צריכים לרקוד עכשיו, אבל טוב, נשאיר את זה. אחרי כזה רעיון של רבינו בחיי, רבותיי, רק נבואה מורידה כזה דבר. טוב, בא רב אברבנאל, ואותו דבר המסקי לדוד, ואומרים רבותיי, אין מחלוקת לא בין רשי ולא בין רמב"ן, לא בן זוהר, לא בתנת ואליהו, ולא מדרש רבה, כולם עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אין שום מחלוקת. אומר הספר, מסקי לדוד, בוא תראה מה קרה פה, דבר נפלא ביותר. אומר המסקי לדוד, אני אתן לך ציטוט בדויק, מה קרה? משה רבינו עלה למרום למחרת היום שבו היה מעמד הר סיני. עלה למרום, הראה לו הקדוש ברוך הוא את משכן של מעלה, יש למעלה משכן, מקדש השם כוננו ידיך, אומרים חז"ל, כמו שיש משכן למטה, יש משכן למעלה, כמו שיש מקדש למטה, יש מקדש למעלה. לקח הקדוש ברוך הוא את משה רבינו והראה לו בקשה, הנה המנורה של מעלה, הנה בקשה מזבח של מעלה, הנה מזבח הנחושת של מעלה, הנה ארון הברית של מזבח של מעלה, בקשה, הנה המשכן של מעלה. הראה לו את הארון ואת הכרובים, והראה לו את המנוירו, והראה לו את המזבח, מה שכתוב בגמרא, מסכת מנוחת, מה מקריבים על המזבח של מעלה. משה רבינו הקרא את כל הכלים למעלה. אומרת התורה, והקמות את המשכן כמשפטו, אשר הורית בהר. מה זה אשר הורית בהר? שמשה רבינו עלה למעלה, הראה לו הקדוש ברוך הוא את הכל. אומר המסקי לדוד, אומר אברבנאל, הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו מקדש של מעלה. מתי זה היה? ב-40 יום הראשונים שמשה רבינו בא לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא הוציא את הלוחות מאיזה משום. איפה היה הלוחות מונחות? הלוחות, איך אמרו המלאכים, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך תו תו קוף עין דל לדורות לפני בריאת העולם. אתה עומד נתנה לבשר ודם? איפה היו הלוחות? איפה היו הלוחות? איפה? במקדש של מעלה. במקדש של מעלה איפה? בארון, יש ארון למעלה, שם היה מונח. אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, אני נותן לך, מוציא את הלוחות מהארון, נותן אותם למוישה רבינו, אומר בבקשה, תוריד אותם למטה. מוישה רבינו ראה הכל למעלה, אמר הקדוש ברוך הוא, ראית? אתה יורד למטה, עם הלוחות, אתה עושה העתק הדבק למה שראית. איך עושים? דבר עם בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר יתבנו ללבו, וזאת התרומה אשר תיקחו, זהב וכסף ונחושת, בלי קשר לחטא העגל. תח תח לעשות, הקרובים למעלה מזהב, לא קשר לחטא העגל. אז בבקשה, ככה אתה עושה גם למטה, אותו דבר. מה צריך לעשות? ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, והמה וחצי רוחבו, והמה וחצי קומתו, ואחרי זה תשים עליו כפורת ועליו שתי כרובים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה יורד למטה, ראית? אשר הורית בהר, מה שהראיתי לך, תעשה למטה. משה רבינו מבין, יורד למטה, עם הלוחות, שהוא יודע שלמחרת,
ביום י"ח בחודש תמוז, הוא מכנס את עם ישראל, שהלוחות בידיים שלו, רבותיי, אנחנו צריכים לשים את הלוחות באיזה מקום, אומר הקדוש ברוך הוא, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, תכלת וארגמן וכולי, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, לשים את הארון באיזה, לשים את הלוחות באיזה מקום. מה קרה? ב-17 בתמוז מה קרה? נשתברו הלוחות, נשתברו הלוחות, אז אין צורך בארון. אם אין צורך בארון, גם אין צורך במשכן, אז מה יש לו לצוות אותם? מה יש לצוות על עשיית המשכן? אמר לו את זה בפרשה תרומה תצווה, למעלה במרום. אבל אמר לו, אתה יורד למטה, אתה עושה כאשר הורית בער. אבל זה נגמר, אין יותר. למה אין יותר? כי נשתברו הלוחות. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תגיד להם שום דבר. אל תגיד להם שום דבר, מה יש להגיד להם? אין מה לעשות משכן. כל מה שאתה עושה את המשכן בשבילה, בשביל הארון, והארון בשביל הלוחות. אין ארון, ולא צריך, אין לוחות, אז לא צריך את הארון. אז אמר, אל תגיד להם שום דבר. מתי הקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד? שהקדוש ברוך הוא התרצה בסוף 40 יום השניים, ואמר למשה רבינו, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים. אמר למשה רבינו, תביא איתך אבנים, ונעשה פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וחטפתי על לוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. יפה מאוד. אז משה רבינו עכשיו עולה פעם נוספת לקבל עכשיו את הלוחות. מתי הקדוש ברוך הוא מוסר לידיו את הלוחות השניים? ביום הכיפורים, שם הוא ציווה אותו על עשיית המשכן. אמר לו, מה שאמרתי לך בפעם הראשונה שהיית לעשות משכן, אז זה התבטל בגלל מה? בגלל עשיית העגל, אז זה התבטל. עכשיו שיש סלחתי כדבריך, ועכשיו שיש לוחות שניות שלא השתברו, למה? הלוחות הראשונות שניתנו בפרסום, בכל רעש גדול, אומרים חז"ל, היה בזה עין הרע, ולכן זה התבטל. לוחות השניות שנעשו בצנעה, ורק עם ישראל, ולא שמעו קולו של הקדוש ברוך הוא, הדבר נעשה בצנעה, אז לכן הלוחות האלה נשארו. אם ככה אומר המסקי לדוד, אומר אברבנאל, אין כאן מחלוקת. בעצם בהתחלה, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה באמת מעמד הר סיני, כמו שכותב הרמב"ן, כמו שאומר התנא ואליהו, כיוון שאמרו נעשה ונשמע, ציווה אותם לעשות משכן. זה התכלית, למה? ביתי יחידיתי, עשה לי קיתון אחד. ודאי שזה ככה. אבל כיוון שנשתברו הלוחות, אז אין טעם בעשיית המשכן. עכשיו שעשו משכן חדש, אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תעשה את האדנים, תעשה את האדנים ממחצית השקל, לכפר על מה שעשו את העגל בחצי היום. עכשיו תעשה כפורת, תעשה מזהב, לכפר, עכשיו תביא פר, לכפר על מחת העגל. עכשיו התווספו דינים נוספים, עם כוונות נוספות במעשה הזה. אלה דברי האברבנאל ודברי הספר מסקי לדוד. אחרי שלמדנו את זה, רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת בפרשת השבוע, אבל הלוואי והיינו יכול לשים לתת על זה איזה 5-6 שיעורים רק על הקרובים, הייתי בלי נדר אולי מקדיש 5 שיעורים על הקרובים, רק על הקרובים לדבר, שנבין מה אנחנו לא מבינים בכלל. שנבין רק פריט אחד, והוא לא הכלי השימושי של המזבח, והוא לא הכלי השימושי של השולחן, והוא לא הכלי השימושי של מזבח הקטורת. מדובר על הארון שנמצא בקודש הקודשים, ושם נכנס הכהן הגדול פעם אחת בשנה, זה מה שיש לך שם, ומה שנעשה בכוונות שיש רק בקרובים, יכלה הזמן והם לא יכלו. קודם כל בוא נקרא את הפסוקים בפנים. אומרת התורה, דבר ראשון ועשו ארון עשי שיטים. דבר ראשון עושים ארון. צריך לדעת שכל תכלית בניית המשכן הוא עבור הארון. הארון בו נחים לוחות העדות. המשכן נקרא משכן העדות. השראת השכינה שורה שם בתוך הלוחות, מבין הקרובים, שם הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. אומרים חז"ל במדרש, כשעם ישראל היה הולך במדבר, היו לוקחים את הארון, היו עושים שני שלהבות של אש, ומחסלים את הקוצים ואת הברקנים ואת הנחשים ואת הקרבים. כל זה היה יוצא מבין שני הקרובים, מבין הארון, מבין שני הקרובים, היה יוצא שני שלהבות של אש. כאן במקום הזה שנקרא ארון, כותב רבנו בכי, ארון אותיות נורא. נורא זה שמו של הקדוש ברוך הוא. כי נורא הוא! הקדוש ברוך הוא נקרא נורא. הארון שם נקרא נורא. הנורא נמצאת שם, השכינה נמצאת שם. מצווה הקדוש ברוך הוא על הארון. ועשית כפורת זהב טהור, המאתיים וחצי אורכה, והמה וחצי רוחבה. ועשית שניים כרובים זהב. מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת. ועשה כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת תעשו את הכרובים, אז תקצותיו.
אומר כאן רשי, שלא תחשוב שכתבת בהתחלה ועשית שניים קרובים מקשה משתי קצות הכפורת, תחשוב שתי קרובים בכל צד, בתורה ואומרת לא, קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד, לא שני קרובים בכל צד, אלא אחד. והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו, על הכפור, אל הכפורת יהיו פני הקרובים. ונתת אל הכפורת על הארון מלמעלה, ולארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. כותב כאן רשי, לא ידעתי למה נכפל, שרי כבר נאמר ונתת אל הארון את העדות. ויש לומר שבא ללמד שבעודו ארון לבדו בלא כפורת, ייתן תחילה העדות לתוכו, ואחר כך ייתן את הכפורת עליו. וכן מצינו שהקים את המשכן נאמר וייתן את העדות אל הארון, ואחר כך וייתן את הכפורת על הארון מלמעלה. מה כתוב כאן? כתוב כאן שאסור לשים את הכפורת עם הקרובים על הארון אם אין לוחות מלמטה. אם אין לוחות העדות, אסור לך לחסות את הארון עם הכפורת עם הקרובים. שואלים המפרשים, מה, בשביל מה ההלכה הזאת? מה ההלכה? שאסור לחסות את הכפורת, אסור לחסות את הארון אם לא נמצא שם הלוחות? מה זה? מה ההלכה הזאת? כך שואלים כמה וכמה מפרשים. לא נלך עכשיו להסביר את כולם, אני רוצה רק להסיק מסקנה אחת. בכלל צריך להבין מה זה קרובים. מה זה קרובים? מה זה קרובים? מה כותב כאן רשי? אומר רשי פני תינוקות. כך כותב רשי. המקור של רשי זה גמרא במסכת סוכה בדף ה' עמוד ב'. אומרת הגמרא, מה יקרוב? אומרת הגמרא, כרביה, הקף כותב אבן עזרא, קף הדמיון. מה זה כרביה? רביה זה תינוק. יפה מאוד. כך כותב רשי. צורת תינוקות. כך כותב רשי. נפלא ביותר. אז יש לנו פירוש אחד, פירוש של פני תינוקות. נפלא. מה לעשות שיש גמרא במסכת יומה, אומרת הגמרא, שהם היו נראים אחד בדמות איש ואחד בדמות אישה. אתה יכול להגיד תינוק ותינוקת, אבל כאן כתוב דמות תינוקות וכאן כתוב דמות איש ואישה. והראו לעם ישראל כמה המחוברים, הראו להם חיבת איש ואישה ביחד, כך הראו להם. נפלא ביותר. אז איזה צורה יש להם? צורה של איש ואישה. רשי בהמשך כותב קרובים, כותב רשי מה זה? אומר רשי צורה של בריות. רשי לא כותב מה, צורה של בריות. הרשב"ם כותב קרובים, אומר הרשב"ם עוף. עופות, כך הוא קרובים. אותו דבר גם משמע בספר יחזקאל, גם אותו דבר. מה זה קרובים? הכוונה קרובים לעופות, כך גם כותב כאן הרשב"ם. בוא נקרא את הרעיון בפנים. ממש דקה קלה. כותב כאן בעל הטורים, קרביה, זה כותב רשי. קרביה אומר רשי, קרובים דמות פרצוף תינוק להם. כך כותב רשי. כותב הרשב"ם, קרובים עופות. עופות, גם יש להם כנפיים. אז מתאים שיהיה להם עופות. שנאמר, את קרוב ממשך השוחך, עוף גדול בעל הכנפיים. וחכמים פרשו בסוכת היפה המובט, בני תינוק. כותב בעל הטורים, קרובים כרביה, כי נער ישראל ואוהביהו. ופניהם איש אל אחיו כמו שני חברים שנושאים ונותנים בדברי תורה. נו, דבר אחד. רבותיי, למדנו מכאן, קרובים תינוקות, קרובים איש ואישה, קרובים עופות. הפעם הראשונה שמופיע קרובים בתורה, מאיפה? כאשר האדם הראשון נשלח מגן עדן. נשלח מגן עדן, התקין הקדוש ברוך הוא את הקרובים, שאי אפשר יהיה לכנס לגן עדן. מה כותב רש"י שם? מה זה קרובים? מלאכי חבלה. אז יש לנו כבר פשט נוסף, מלאכי חבלה. אז מה התכלית מה זה? זה מלאכי חבלה, זה דמות איש ואישה, זה דמות של תינוקות, זה עופות. תפתח ספר יחזקאל. אומר ספר יחזקאל, ראיתי את כיסא הכבוד, מה? אחד שור, אחד אריה, אחד נשר, אחד אדם. וכולם קרובים אימה. אז מה זה קרוב? קרובים זה אריה, זה נשר, מה זה קרוב? רבותיי, שיעורים על גבי שיעורים להסביר כל אחד מהדברים, מה נכנס לכאן אוף, מה נכנס לכאן ארבעת הצורות שיש בכיסא הכבוד, דמות קרובים. רוצים עוד בקשה? נביא לכם אחד מתלמידי רשי, רבנו שמעיה. שני קרובים, שנאמר שני שרפים, שנאמר שרפים עומדים ממעלו. מה זה קרובים? שרפים. כתוב בספר ישעיהו, בפרק ו', שרפים עומדים ממעלו. ומה כתוב אחרי זה? ששניים הם. מאיפה אנחנו יודעים ששניים הם? שנאמר וקרא זה
את זה ואמר, אז כמה יש שם? שניים. וקרא זה את זה, אז כמה שרפים יש שם? שניים. ולכן, מה פירוש לדבר? וקרא זה את זה ואמר קדוש, שאומר אחד לחברו, אז מה זה, מה זה הקרובים? הוא אומר, שניים קרובים זה, ולו שני שרפים, שנאמר שרפים עומדים ממעלו. כותב רמזי ארי, קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה, מיכאל מימין מהלל, וגבריאל משמאל ממלל, וזהו מקצה מזה וקצה מזה, כנגד וקרא זה אל זה ואמר. אז מי זה? מיכאל מצד אחד, וגבריאל מצד שני. טוב, אז יש לנו כבר מספיק פרצופים, ברוך השם בסייעתא דשמיא. אני לא הולך עכשיו להיכנס, אם אתם רוצים, אני אקריא לכם עוד קטע אחד, מילקוט הראובני, בפרשת פנחס. שבע מעלות הצדיקים בגן עדן. אתם צריכים לדעת מה נעשה בגן עדן. כולכם הולכים להגיע לשם מתישהו, עוד שתדעו מה נעשה בגן עדן. אז יש לכם ילקוט הראובני. מעלה אחת צדיקים כנגד אלו הנקראים הרעילים, וראשיהם של המעלה הוא יוסף הצדיק בן יעקב, הוא הראשון, הבא. הבא בתור. המעלה השנייה ישרים, וכנגדם מלאכים הנקראים חשמלים, וראש המעלה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. המעלה השלישית תמימים, וכנגדם מלאכים הנקראים תרשישים, וראש המעלה אלעזר בן אהרון הכהן. המעלה הרביעית קדושים, והאיש לבוש הבדים אחוז בארבע טבעות אשר ברקיע, ועל מעלת קדושים הללו אהרון קדוש השם. יפה מאוד. המעלה חמישית בעלי תשובה, וכנגדם משרתי עליון קדוש השם, ומי הממונה עליהם? מנשה מולך עליהם. מנשה שבגינו נחרב בית המקדש שעשה תשובה, אומר כאן המדרש, הוא המולך ברקיע בעלי תשובה. הלאה, זה רקיע חמישי. מעלה שישית ומעלה תינוקות של ברית רבן, והם כנגד הקרובים, ומי הממונה עליהם? יהושע נער לא ימיש מתוך האוהל. המעלה השביעית חסידים, אברהם יצחק ויעקב ממונה עליהם, וגם אדם הראשון נמצא שם. מעניין שבעל התורים, פה מישהו אחר מביא, שהקרובים זה כנגד אברהם יצחק ויעקב, כך מופיע בכמה וכמה מפרשים. נו, אז יש לנו גם המעלה שזה פני תינוקות, הממונה עליהם זה יהושע בן נון. טוב, רבותיי, אני לא הולך עכשיו להסביר את כל הדברים, רק צריך לדעת דבר אחד. כותב המערם שפירא מלובלין, כותב על הדרך, כבר כדאי להביא אותו. הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא אמר לעשות כרובים מזהב? למה מזהב? הוא אומר, במנורה, גם נעשה מקשה זהב. מה קורה אם אין זהב? אין זהב, מה אתה עושה? מה אתה עושה? ברזל, שיפודים של ברזל. מה היה בזמן החנוכה? מה היה? לא היה מנורה. אז מה הדליקו? בשיפודים של ברזל הדליקו, כך כתוב. יפה מאוד. נו, אז מה אתה עושה אם אין לך כרובים? אם יש לך רק ברזל, אין להשיג זהב. מה אתה עושה? לא עושים כרובים. אין כרובים. זה לא רלוונטי, כי אחרי שנגנז הארון, אז נכנסו גם הכרובים. הכרובים עושים אותם אך ורק מזהב. אמר המערם שפירא מלובלין, אתה יודע למה? כי כרובים זה תינוקות, וחינוך של תינוקות צריך להיות חינוך של זהב. לא ירבו. קצת מתכת, קצת ברזל, קצת מזה, קצת מזה, נערבב קצת, קצת מזה, נחסיר. הכרובים מזהב, שום תערובת של משהו אחר. ריינינג גנצן, נקי לגמרי, זה צריך להיות הכרובים. עד כאן מערם שפירא מלובלין. טוב, רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. מה העניין הזה? שאסור להניח את הכפורת עם הכרובים אם אין שם את לוחות העדות. למה? למה? אסור לחסות אותו עם הכרובים אם אין שם לוחות העדות. כל אחד הולך בלשונו, כל אחד הולך בשפתו לבאר את הדברים. אני רוצה רק לקחת נקודה אחת בסייעתא דשמיא. המלבים כותב רעיון נפלא, ומהמלבים הזה אני רוצה לקחת איזשהו חלק שקשור גם לימי הפורים הבאים עלינו לטובה. המלבים כותב שהכרובים מסמלים, כרוב אחד מסמל בן אדם למקום, וכרוב אחד מסמל בן אדם לחברו. כך כותב המלבים. לא משנה לו אם זה דמות איש ואישה, זה דמות תינוקות, הוא לא נכנס לזה. הכרובים שנמצאים מעל הלוחות, מסמלים שניים, שמסמלים דבר אחד, אחד, כרוב אחד בן אדם למקום, וכרוב אחד בן אדם לחברו.
האמרי חיים מוויז'ניץ, בספר שלו, בפרשת תרומה, עמוד שין סמך ב', כתב כך, היות ואי אפשר להניח את הקרובים, אלא אם כן הלוחות נמצאים למטה, הלוחות שנמצאים למטה, לוח אחד מסמל בן אדם למקום, ולוח אחד מסמל את בן אדם לחברו. אז מה יש לנו? יש לנו לוח ימין, הוא מסמל את הבן אדם למקום, ולוח שמאל מסמל את בן אדם לחברו. קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד מקצה מזה. הקרוב הזה שנמצא מצד ימין הוא המסמל את בן אדם למקום, והקרוב שנמצא מצד שמאל מסמל את בן אדם לחברו. זה מה שיש לך. הוא אומר, אין לך לשים את הלוחות, לשים את הקרובים לפני שיש לך את הלוחות, כי בן אדם למקום, בן אדם לחברו, רק נקבע לפי התורה שיש לך. בן אדם לחברו זה לא נקבע על פי הסטטוס שקבעו אומות העולם. גם כשהמשנה אומרת לנו, מוישה קיבל תורה מסיני, ומסורו ליהושע וישוע לזקנים וזקני לנביאים, שם לא כתוב הלכות. מה כתוב שמה? כתוב שמה הנהגות למידות טובות, כותב רבנו עובדיה מברטנורה, מה זה קשור למוישה קיבל תורה מסיני? אתה מדבר איתי על הנהגות טובות, אתה מדבר איתי מה צריך לעשות, עין טובה ורוח נמוכה ונפש פלה, מה זה קשור? מה התשובה? גם החלק הזה של עין טובה ורוח נמוכה ונפש פלה, גם זה אתה לומד ממוישה קיבל תורה מסיני. כל הדבר הזה מגיע מהתורה הקדושה. אין דבר כזה שבדו חכמים מליבותיהם, אומר רבנו עובדיה מברטנורה. הכל מגיע מהתורה הקדושה. שאתה אומר צד אחד הוא בן אדם למקום וצד אחד בן אדם לחברו, מי הקובע? הלוחות שנמצאים למטה. הלוחות שנמצאים למטה, התורה שנמצאת למטה, היא המכתיבה את מה שאתה צריך לעשות. וזה מה שמסמלים הלוחות, קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד מקצה מזה, אתה לא יכול להניח את הקרובים אם אין שם ארון העדות. למה אם אין לך את העדות אתה לא יכול לשים? כי כל מה שיונקים הקרובים זה רק מהתורה שנמצאת שם בתוך הארון, מזה זה יונק. כותב כאן הכלי יקר בסייעתא דשמיא. כותב הכלי יקר, הוא שני קרובים בדמות מלאכים שנקראו קרובים, וכדמות ילדים קטנים, הוא לוקח את שני האופציות, להורות שאם הרב דומה למלאך השם צבקות, והוא נקי מן החטא כתינוק בן שנה, אז יבקשו תורה מפיהו. וצריך להיות נקי מאלוקים ומאדם. כמו שנאמר, והייתם נקיים מהשם ומישראל. כי לצאת ידי שמיים, היו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, ולצאת ידי הבריות, היו פניהם איש אל אחיו. פירוש הדבר, אתה צריך לחלק שתי דברים. אחד כנגד השמיים, אומר הכלי יקר, זה פורסי כנפיים למעלה, ואחרי זה פניהם איש אל אחיו, זה החלק שבן אדם לחברו. אומר לנו, המלבים לא צריכים להגיע לזה. קרוב אחד מקצה מזה, הצד הימני הוא כנגד בן אדם למקום, והצד השמאלי הוא כנגד בן אדם לחברו. עד כאן דברי המלבים בסייעתא דשמיא. אם כך, אחרי שלמדנו את זה, בוא נראה דבר נפלא, עד כמה שיגנו משגת. רבותיי, תשימו לב, הקרובים היו שווים, כך כתוב, שני קרובים הם שווים. אומר רבינו בחיי מצד שני, גם כתוב שניים קרובים אומר שזה לא שווים. אז מה זה שווה, זה מה לא שווה? הם שווים בגובה, שניהם אותו דבר. במה הם לא שווים? אם אתה אומר שאחד הוא דמות של איש ואחד דמות של אישה, אז הם לא שווים. אז מזה יש לך חלוקה של שניים. רבותיי, תשימו לב. התורה הקדושה, מתי ניתנה התורה? באיזה חודש? חודש סיוון. מה מזלו של החודש הזה? מה מזלו של החודש? תאומים. למה הקדוש ברוך הוא נתן אותו מזל תאומים? למה? כי תאומים זה חיבור הכי מיוחד שיכול להיות. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי. מה זה תמתי? אל תקרי תמתי, אלא תאומתי. מה זה תאומתי? כנסת ישראל, מידות שבין אדם למקום ובין אדם לחברו, הם תאומי צביה. פירוש דבר, כמו שאומר הפסוק בשיר השירים. הם תאומים, תאומים הכוונה, תאומים סיאמים. הם מחוברים שניהם, בא לנתק. זה מה שכתוב. לכן נתן הקדוש ברוך הוא את התורה, בחודש של תאומים תינוקות, המזל שלו תאומים, כדי שנדע שמחוברים שניהם ביחד. רבותיי, עם אלה שני הדברים, אני רוצה ברשותכם לקחת יסוד נפלא. רבותיי, בוא נראה דבר נפלא שאומרת התורה. דע לך, שהתורה תורשת ממנו לעשות קרובים, ופניהם איש אל אחיו. מה זה ופניהם איש אל אחיו? אמרנו עכשיו, אחד בן אדם למקום ואחד בן אדם לחברו. אומרים רבותינו הראשונים, תיקח סופי תיבות,
פניהם איש אל אחיו צופי תיבות שלום. לומר לך שאתה רוצה לדעת איך התורה מתקיימת, רק שאתה חי בשלום, לא רק בן אדם למקום, גם בן אדם לחברו. ופניהם איש של אחיו ראשי תיבות שלום, לומר לך שהחיבור הזה הוא יוצר את השלמות. שלום, לא רק שלום, ששניים שעוסקים בתורה ויש ביניהם שלום. שלום מבחינת שלמות, אדם שלם הוא אדם שנקרא בן אדם למקום ובן אדם לחברו. אם אלה הדברים, כמי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר, למי שזוכר. שמה? שהקדוש ברוך הוא מעדיף יותר מצוות שבין אדם לחברו, יותר מאשר בין אדם למקום. הראיה, אומר המעביד, כי הקדוש ברוך הוא נתן את זה באותיות קטנות, בין אדם למקום אותיות קטנות, בין אדם לחברו אותיות גדולות. כותב הראש על המשנה, אילו דברים שאין להם שיעור, כותב הראש וחביב לפני הקדוש ברוך הוא יותר מצוות שבין אדם לחברו, יותר מאשר מצוות שבין אדם למקום. רוצים ראיה? בוא נאמר אותה לפני שנוריד את היסוד הבא. רבותיי, ראו זה פלא. בירושלמי דמאי, כתוב שבשעה שרבי פנחס בן יאיר עבר את נהר גינאי, כולנו מכירים, גמרא, מסכת חולין, דף זין, נהר גינאי היה נהר ענק, זה לא סתם נהר. עבר את נהר גינאי, רבי פנחס בן יאיר רצה לעבור, הוא מהר לפדיון שבויים, רצה לעבור ואמר, גינאי, גינאי, חלוק לי ממך, בבקשה, תחלוק את הנהר לשתיים. יפה מאוד. חלק לו לשתיים, אמר לו, רגע, יש פה גם אחד שסוחב חיטים, בבקשה בשבילו, פעם שנייה. רגע, יש פה את הישמעאלי, יש לי תתה, יש נהג, בבקשה. נחלק הנהר שלוש פעמים. אור החיים הקדוש המפורסם, בפרשת בשלח, שואל אור החיים, משה רבינו פעם אחת בקע את ים סוף, אתה כל יום שר, אז ישיר משה ובני ישראל. הרי פנחס בן יאיר שלוש פעמים, אתה לא שר שום דבר. אומר, למה? אומר, פשוט מאוד, מה? אומר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי תרומו, נמכרתי אימה. מה זה נמכרתי אימה? מה שאתם קובעים אני עושה. רבי פנחס בן יאיר אומר, אור החיים הקדוש היה אחרי מתן תורה. אחרי מתן תורה, מוישה רבינו באז ישיר, היה לפני מתן תורה. אחרי מתן תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול ויקחו לי תרומו, נמכרתי אימה. אתם אומרים לי לצוסתי ברכבי פרוע, אתם אומרים לי מה לעשות. אתם קובעים, אם רבי פנחס בן יאיר אומר לנער, תיבקע, אם לא אני גוזר שלא יעבור לך מים לעולם. אם הוא גוזר, כך היה אמור להיות, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. רבותיי, רבי פנחס בן יאיר בירושלמי בדמאי, אומר הירושלמי, רבי פנחס בן יאיר אבי עוזי לבית מדרוש, רבי פנחס בן יאיר הלך לבית המדרש, מה הלך? ללמוד. הלך ללמוד, והמעבורת, המעבורת נסעה. אז מה? עכשיו הוא צריך לחכות חצי שעה. המעבורת של 11 וחצי יצא לדרך, הוא איחר אותה 5 דקות. אין מעבורת. מתי המעבורת הבאה? 12 ורבע. מה יעשה פה 3/4 שעה? אנחנו נהנים לעמוד שם ליד הנהר גינאי, לראות את הדייגים. נכון? נחמד, לא? אנחנו אומרים קצת רוגע. פסטורליה. מה עשה רבי פנחס בן יאיר? מה? אמר לו, אדוני, תיבקע, אני צריך ללכת ללמוד. נפקע. בצד השני חיכו לו תלמידים שלו. חיכו לו התלמידים שלו, הרב צריך להגיע באונייה. נו, חיכו התלמידים, פתאום רואים, הנער נחלק והוא עובר את הנער. זה לא נער, לא ירקון. ומדבר אתכם נער גינאי, לא קקמייקה. מדבר אתכם משהו רציני, לא נחל הירקון. מדבר משהו, לא. עובר לצד השני, שואלים אותו התלמידים שלו, רב, גם אנחנו יכולים לעשות את זה. מה אמר להם? מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, יכול לעשות את זה. כולכם יכולים. מי שלא פגע באדם מעולם, אומר רבי פנחס בן יאיר, יכול לעשות את זה. לא כתוב מי שיודע ש"ס, בבלי, ירושלמי, ספרי, ספרו, שולחנו ערוך, טור, תורה, כהנים, ילקוט שמואל ושמעוני, מדרש רבה, תנחומה. מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, הוא יכול לעשות את זה. מי יכול לעשות את זה? הגאון רב שלמה זלמן אוירבך יכול לעשות את זה. מאיפה אני יודע? כי בלוויה של אשתו אמר שהוא לא מבקש ממנה סליחה. למה? לא פגעתי בך אף פעם מעולם. כמה? 70 שנות נישואים. לא פגע מעולם. איך אנחנו יכולים? היום לא פגעתי בה. למה? לא הייתי בבית. 70 שנות נישואים! להגיד לא פגעתי בבן אדם שאתה חי איתו בבית! הוא יכול לפקוע נער גינאי. רבותיי, זה מה שכתוב כאן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בואו נלך עוד שלב אחד. שימו לב.
רבותיי, אני רוצה לומר דבר שראיתי בספר נעימות יומר ופורים, ולקחת אותו, למרות שהוא כתוב שם וכבר שמעתם אותו, אני רוצה להוסיף נדבך, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו, אבל אני חושב שזה אמס. רבותיי, יש משך חוכמה בפרשת אחרי מויס, אומר המשך חוכמה, אנחנו אומרים ביום הכיפורים, כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי שורון. שואל המשך חוכמה, למה כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי שורון? איפה אתה מזכיר שבטי שורון? כי אתה סלחן לישראל וגמרנו מה שבטי שורון. אומר המשך חוכמה, ישנם שני חטאים שמקטרגים עד עצם היום הזה. איזה חטאים? חטא מכירת יוסף וחטא העגל. אלה שני החטאים, כי אתה סלחן לישראל חטא העגל ומחלה לשבטי שורון חטא מכירת יוסף. אלה שני החטאים. השטן, שהוא רוצה לקטרג, מוציא שניים. או זה או זה, אחד משניהם. שמעתם? כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי שורון, אלה שורשי שני החטאים שישנם בעולם. אומר הספר שרתי, בפרשת כי תיסו, הלוחות מזה ומזה הם כתובים. אומר הספר הזה דבר נורא. חטא מכירת יוסף מתחיל במילה זה. חטא העגל מתחיל במילה זה. חטא מכירת יוסף מתחיל במילה זה. מה? פוגש המלאך את יוסף, הוא שואל אותו, מה תבקש? את החי? אנוכי מבקש. מה אומר לו המלאך? נסו מזה. אומר רש"י, הסיעו עצמה מן האחווה. אומר השבטי חכמים, נסו מזה, זה בגימטריה 12, כמו שכתוב, בשמן המשחת קודש, יהיה זה לי לדורותיכם, ומחזל זה בגימטריה 12, נפלא ביותר. אחרי שלמדנו את זה, שזה גימטריה של 12, אומר, נסו מזה, הם לא רוצים להיות יותר 12, זהו. יפה מאוד. ברגע שיוסף מגיע אל האחים, מה הם אומרים? הנה בעל החלומות. יפה מאוד. אז החטא הזה מתחיל בזה. חטא העגל, נקרא בעוד שבועיים, מה כתוב? כי זה משה האיש, לא ידענו מהיה לו. מתי שעם ישראל רקד מסביב לעגל, מה כתוב? בספר נחמיה כתוב בפרק ח' שהם רקדו מסביב לעגל, אמרו, זה אלוהיך ישראל. יפה מאוד. אז חטא העגל מתחיל בזה, ומכירת יוסף מתחיל בזה. יפה מאוד. רבותיי, אם כנים דברינו, נחזור לדברים שכותב הספר שרתי. בעזרת השם, בעוד חודש פלוס נגיע לעזרת השם לליל פורים. נקרא מגילת אסתר, מה כתוב שם? מגיע התח ואומר לאסתר המלכה שמרדכי קרא את הבגדים. למה קרא את הבגדים? הוא לא יודע. אז עדיין לא היה מודרני ללכת עם בגדים עם חורים. היום אף אחד לא שואל למה קרא, אתה עולה איזה הרבה כסף החורים האלה. טוב, נפלא. מרדכי קרא את הבגדים, שואל את אסתר המלכה, תשאל אותו לדעת מה זה? מה זה, מה זה, מה זה? מה זה נראה ביידיש, פרבוס עם פרבוס. תסבירי מה את שואלת. למה קראת את הבגדים ולמה אתה לא רוצה לקבל בגדים חדשים? אומרת אסתר המלכה, אם מרדכי קרא את הבגדים, יש כאן אסון נורא. הוא לא אומר למה. מאיפה מרדכי יודע למה? ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מאיכן הוא ידע? מאיפה? בעל החלום יגיד לו. מי זה בעל החלום? תשאלו את כל אלה שנמצאים פה. מי זה בעל החלום? מי זה בעל החלום? אליהו הנביא! אליהו הנביא בא ואמר לו, נפלא ביותר, בעל החלום יגיד לו. אמר לו, תשמע, אתה יושב בשקט. המלך והמן ישבו לשתות, הולכים לחסל את כל עם ישראל. האיראנים האלה לא נעלמו מן העולם. הם נמצאים פה, האיראנים האלה. להשמיד ולהרוג ולאבד אותו דבר, לא השתנה שום דבר. חשברוש, הפרסי הזה שונא אותם יותר מה שהמן הרשע. יפה מאוד. ומרדכי קרא את הבגדים. אומרת אסתר המלכה, אם יש דירה להשמיד, להרוג ולאבד, יכולים להיות רק שני דברים. מה? או עגל, או מכירת יוסף. שניהם מתחילים במילה זה. מה שתיהם מתחילה? מכירת יוסף נשאו מזה, חטא העגל, כי זה משה האיש. הנה בעל החלומות על הזה, כי זה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים. שואלת אסתר המלכה, אני רוצה לדעת למה קראת את הבגדים. לדעת מה זה ועל מה זה. זה מה שאני רוצה לדעת. על איזה זה קפץ עכשיו. אומר למרדכי, אם קראתי את הבגדים, למה קראתי את הבגדים? למה? כי מה קפץ? בחטא העגל מישהו קרא בגדים? איפה קראו בגדים? הביאו ליעקב ואינו הקרנה, הקטונת בנך, אם לא, מה? ויקירה, מה אמר? קנונת בני חיה רעה חלת, ויקרא יעקב סמלותיו ולבא שק. אומר למרדכי, זה הגזרה.
עם ישראל עכשיו בעל בחשבון על מה שקרה בימי מרדכי, בימי יעקב אבינו. ויעקב אבינו זה מרדכי, אם אתם מכירים קצת את המדרשים של חז"ל. רבותיי, למדנו ששני החטאים של בן אדם למקום ובן אדם לחברו של המשך חוכמה, שניהם מתחילים במילה זה. חטא העגל שורש לבן אדם למקום, מתחיל בזה משה האיש. חטא בן אדם לחברו מתחיל, הנה בעל החלומות על הזה, או נשאו מזה. אולי, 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 בדרך הדרוש. אומר הקדוש ברוך הוא בתורה, כרוב אחד מקצה, וכרוב אחד מקצה, למה זה? כרוב אחד מפה, כרוב אחד משם, למה כרוב אחד מקצה מזה? אתה יודע למה? כרוב אחד כנגד בן אדם למקום, שהשורש שלו הוא מזה, של חטא העגל, שזה משה האיש, או כי זה אלוהיך, והכרוב השני מה הוא? הוא החלק שבן אדם לחברו, נשאו מזה. אלה הדברים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את זה, בואו נתחיל לראות דבר יפה. רבותיי, הלוחות מצומדות, הקרובים פלאים אשל אחיו, שלום ביניהם. באים חז"ל בעבוד דרבי נתן ואומרים, שמשה רבינו ירד עם הלוחות פרשת כי תישא, משה רבינו מחזיק את שני הלוחות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תיקח את הלוחות, אל תיקח, תשאיר אותם פה למעלה. לך רד כי שיחת עמך, משה רבינו יורד עם הלוחות. מחכים לו 70 זקנים, כך כתוב בחז"ל, מחכים לו 70 זקנים, משה רבינו רוצה לזרוק את הלוחות, מה עושים הזקנים? תופסים את הלוח שבן אדם לחברו ולא נותנים לו לשבור. לא נותנים לו. אומרים המפרשים למה, אמרו לו, מה אתה שובר? מה אתה שובר? עברו על הצד של בן אדם למקום, על אנוכי ולא יהיה לך, מה אתה שובר? אמר להם משה רבינו, אם אין בן אדם למקום, אין בן אדם לחברו, ושבר. אין, יש שני קרובים מצומדים, בני מי של אחיו. אם אין בן אדם למקום, אם אין בן אדם לחברו. אתה רוצה לראות? מביאים חצי שקל לכפרת חטא העגל. למה חצי שקל כפרת חטא העגל? אומרת התורה, מה אומרת התורה? זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מה? מחצית השקל בשקל הקודש. 20 גרה שקל, מחצית השקל, תרומה להשם. כמה זה שקל? 20 גרה. כמה זה חצי שקל? 10 גרה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, סליחה, אומר רבי יוחנן בן זכאי בירושלמי בשקלים. לפי שעברו על 10 הדיברות, יהיה נותן כל אחד ואחד 10 גרה. עברו על 10 הדיברות? איזה 10 הדיברות? עברו רק על אנוכי ולא יהיה לך. אין דבר כזה, עברו על אנוכי ולא יהיה לך, הרשת את כל 10, לכן 10 גרה, אין לחלק אותם. בא דוד המלך נעים זמירות ישראל ואומר לנו, רבותיי, תשמעו מה אני אומר לכם. דוד המלך, פרק י' ד', אמר נבל בליבו, אין אלוקים, השחיתו איתיו עלילה, אין עושה טוב. אומר דוד המלך, שבן אדם רוצה להתחיל להשחית את דרכיו, דבר ראשון אומר, אין אלוקים. כל זמן שיש אלוקים, יש פחד. יש פחד, הוא לא חוטא. גם אם הוא חוטא, הוא חוזר בו. אחד שרוצה לכפור, מה אומר? אין אלוקים. לא מאמין בכלום, אין כלום כי לא היה כלום. זהו, לא מאמין שיש משהו. מה? לא מאמין. אם הוא לא מאמין, אתה יודע מה בא אחר כך? השחיתו, התאיבו, אין עושה טוב. יפה מאוד. אז מה הדבר הראשון שהוא אומר? הוא כופר באנוכי. אם אין אנוכי, אז גמרנו, יכול לעשות את כל הרע. מה ההמשך של דוד המלך? השם משמיים השקיף על בני אדם לראות, היש משכיל דורש את אלוקים. אומר דוד המלך, הכל שר יחדיו, נאלח הוא. אין עושה טוב, אין גם אחד. אם אתה רואה אחד שלא עושה טוב, אתה יודע למה? כי הוא לא מאמין בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אחד שמאמין בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, עושה טוב. כי הלוחות הן מצומדות אחד לשני, בסייעתא דשמיא. הולך משה רבינו ושובר את הלוחות, אומר לזקנים, אי אפשר להפריד בין הכרובים, הכרובים האלה מחוברים אחד לשני, ולא ניתנים להפרדה. אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת, אולי עוד נרחיב בה, אבל הנקודה הזאת יהוה פתיח נפלא להבנת העניין הזה. רבוי שיש גמרא במסכת סנהדרין, דף י' א', אומרת הגמרא שרבן גמליאל זימן 7 אנשים שיבואו לעבר את השנה. אמר לשליח בית דין, בבקשה, תזמן לי למחר 7 אנשים לעבר שנה. השכים בבוקר ומצא 8. הוא אמר רבן גמליאל, מי שלא הוזמן, שילך הביתה. היה שם שמואל הקטן, ואמר, אני לא הוזמנתי, סליחה, באתי רק לשאול שאלה. אומר רבן גמליאל,
ראוי אתה לעבר את השנים, אין כמוך אדם שראוי, אבל מה אני יכול לעשות? אין מעברים את השנה, אלא במוזמנים. אתה לא מוזמן, אתה לא יכול לעבר את השנה. אומרת הגמרא, וזה לא היה שמואל הקטן, זה היה מישהו אחר שלא זומן, אחד התפלח, שאמר מי שלא הוזמן שילך, הוא לא אמר אני, מי קפץ? שמואל הקטן שכן עשה את זה, ולמה הוא עשה את זה, אומרת הגמרא? למה? שלא לבייש. ממשיכה הגמרא סיפור, רבו ישי, רבנו הקדוש מסר שיעור, ואחד התלמידים בשיעור אכל שום, השום של פעם זה לא שום של היום, היום זה שום סינתטי, פעם מי שאכל שום, הרחת אותו מקילומטר, ברוך השם, כל הסביבה הריחה שום. נכנס השיעור, אתם תארים לעצמם, שיעור של רבי, אה? כמה אנשים יש בשיעור של רבי? 500, 1,000 איש, יושבים בשיעור, רבי נותן שיעור? נותן שיעור רבי! אחד התלמידים, לא יודע באיזה שורה ישב, אכל שום, ורבנו הקדוש היה אלרגי לריח, אני לא יכול, אני לא יכול. מי שאכל שום שיצא! קם רבי חייה ויצא. רבי חייה לא אכל שום. הוא לא אכל. הוא יצא החוצה, כולם יצאו החוצה. אין שיעור. הפעם התנסיתם להישאר מגיד שיעור בלי אף אחד? זהו. אין שיעור. יפה מאוד. למחרת הולכים הביתה. זהו, התפרק השיעור. כל התלמידים הלכו. למחרת בבוקר פגש רבי שמעון ברבי. רבי שמעון ברבי. פגש את רבי חייה. אמר לו, מה? למה הרגשת את אבא? למה אכלת שום? אמר לו, מה? נראה לך אני אכלתי שום. אז אומר, אז למה יצאת? אומר שלא לבייש. לא לבייש. רבו ישי, מה כתוב כאן? אומר המארשו שם במקום, אתה יודע מה כתוב כאן? רבי חייה פיצץ שיעור של 500 תלמידים. ביטל תורה מ-500 תלמידים. אתם יודעים כמה אבון ביטול תורה? יש לכם מושג מה זה אבון ביטול תורה? גם אין לנו מושג מי זה רבי חייה. למה אין לנו מושג מרבי חייה? כי הגמרא מספרת במסכת בבא מציע שאחד מרבותינו רצה לראות אותו, אמרו לו אין שום בעיה. כשתעבור קתדרה, בלי, תעבור הנשמה שלו, בלי קתדרה, תסגור את העיניים. למה? אסור לך לראות את רבי חייה. הוא הסתכל, הוא לא יכל להתאפק. אומרת הגמרא, נפיק שתי שלבות של אש יצאו, שרפו לו את העיניים. זה רבי חייה. רבי חייה יכול להביא משיח, אומרת הגמרא. רבי חייה הוא בניו. רבי חייה הלך ושבר שיעור של רבנו הקדוש. למה? כדי לא להלבין. שואל המרשו, מה זה? פסק רבי חייה! להלבין בן אדם אחד אין שיעור! לא שווה לתת שיעור אם יש הלבנת פנים. זה הפסק של רבי חייה! מה כתוב כאן? כתוב כאן הלכה שטוירו הולכת רק עם בן אודם לחברוי. אם אין לך בן אדם לחברו, אין שיעור. זה הפסק של רבי חייה. צריך להבין מה סבר רבי. אבל זה הפסק של רבי חייה, והשיעור התפרק. אומר המארשו כדי שלא יתבייש בן אדם, ללמד אותנו מה הכוח הזה. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, בואו נסכם את השיעור. נכנסנו השבוע לחודש אדר. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. ידוע לכולם שחודש אדר השנה הוא כפול. יש לנו שני אדרים. אדר ראשון ואדר שני, ואנחנו מוסיפים במוסף, מה מוסיפים מאז ראש חודש חשוון, מה מוסיפים? כפרת פשע. רבו ישי, קבלת התורה המחודשת, מתי הייתה? קיבלנו תורה במים אדר סינא, אבל שם החלק של בן, של בן התורה שבעל פה, היו צריכים לקפות עליהם הר כגיגית. אומרת הגמרא בשבת, מכאן מודעה רבה לאורייתא, שקפו עלינו. מתי קיבלנו את התורה באהבה? מתי? פורים, קיימו וקיבלו היהודים. מה קיבלנו בקבלת תורה מחודשת? מה קיבלנו? שקיבלנו את הלוחות, קיבלנו 5 דיברות בן אדם לחברו, ו5 דיברות בן אדם למקום. מה קיבלנו בקבול הסטוירו של פורים? 2 מצוות בן אדם למקום ו2 מצוות בן אדם לחברו. משלוח מנות ומתנות לאביונים, בן אדם חברו, מקרא מגילה וסעודת פורים, בן אדם למקום. 2 ו2, קבלת התורה, בן אדם למקום ובן אדם לחברו. רבותיי,
הוספת חודש נוסף נותנת לנו כוח לחזרה בתשובה נוספת. השובבים נמשכים עוד שבועיים. יש לנו עוד שבוע של שובבים. השבוע הבא, פרשת תצווה, היום חמישי הוא היום האחרון של השובבים. כולם צריכים לנצל את היום הזה. היום האחרון של התשובה של השובבים, להגיד, י"ג מזה של רחמים, תפילת הרשש, כל מה שיש להגיד, אני לא הולך עכשיו, אי אפשר לפורטום כי רבי מהם. זה כוח התשובה. רבותיי, כוח התשובה של החודש הזה, אתם יודעים מהו? כוח התשובה הזה שווה אלול לחודש אדר, שווה בשניהם. למה? אלול הוא 30 יום לפני ראש השנה, ועודו הוא 30 יום לפני ראש חודש ניסן. מחלוקת מתי נברא העולם? אחד אמר מתי נברא העולם? בתשרי. בתשרי נברא האדם הראשון. ואחד אמר מתי נברא האדם הראשון? בניסן. חודש לפני ניסן הוא אדר, וחודש לפני תשרי הוא אלול. אלול ואדר שניהם מחוברים ביחד. זה חודש לפני וזה חודש לפני. זה חודש תשובה וזה חודש תשובה. זה חודש תשובה מהירה, זה אלול. יש לנו באדר, זה חודש תשובה משמחה. זה באדר, יש לנו תשובה משמחה. תשובה שנעשית בשמחה, זה מה שיש לנו בחודש הזה. ליהודי מויסו אוירו ושמחו. שמעתי בשם האמרך עם מבישניס אמר דבר יפה מאוד. בדרך כלל פרשס משפוטים, היא תמיד יוצאת פרשס קולים. זה הפתיחה של חודש אדר. אמר האדמור, אלה פסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. אלה ראשי תיבות ליהודים אויסו אוירו. ואלה מוסיף, מה? ליהודים אויסו אוירו ושמחו. יש חבב נוסף, מה זה ושמחו? כשאתה עושה תשובה משמחה, מה זה קורה? אז דונות הופכים להיות לזכויות. אז זה החודש אדר, שם אתה עושה באלו תשובה מאירו, אבל באדר אתה עושה תשובה מאהבה. אומרים חז"ל במדרש, בפרשס נויח, שהתקין הקדוש ברוך הוא פעמיים בשנה לעשות ישיבות, בחודש אדר ובחודש אלול. כך מביא גם תוספות במסכת ברכות. אני בני מטה מחסי אביר אלב נינו, רואים פעמיים בשנה מתכנסים כל עם ישראל ללמוד תורה, ואף אחד מהם לא חוזר בתשובה, אף אחד לא מתגייר. אומר תוספות, והייתה יורדת אש מן השמיים ומקיפה אותם. אלה שני החודשים, אלול ועודו, אלה שני החודשים של תשובה. אלה הדברים. רוצים רמזים? בבקשה. מה הרמז של אלול? מה? אני לדודי ודודי לי, נכון? מצאנו, איזה עוד רמז יש שם? איש לרעהו! ומתונס לאביונים. אלול ביחד עם עודור, איש לרעהו מתונס לאביונים. מה יש לך? אני לדודי ודודי לי. אלה שני הדברים שמחברים אותנו למי התשובה האלה. זה מאירו וזה מאבו. אומר יהודה, אומר לאבא שלו יעקב, תן לי את בנימין. תן לי לקחת את בנימין. מה הוא אומר לו? תשמע יעקב אבינו, כלולי התמאמנו, כי אתה שבנו, זה פעמיים. לולי אותיות אלול, כלולי התמאמנו. מי שהתמאמה בחודש אלול מלעסוק בתשובה, כי אתה, אין ואתה אלא לשון תשובה, אומר המדרש בתחילת ספר בראשית, ואתה פניקח מעץ, אומר המדרש, אין ואתה אלא לשון תשובה. כי אתה, אומר הפסוק, כי אתה התמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים. יכלנו לחזור בתשובה בחודש אדר, שהוא פעמיים. למה? כי זה, מה זה בגימטריה? 12, זה הגימטריה שלו. אומרת המגילה בפרק ת', בחודש ה-12 הוא חודש אדר. אז מה זה אדר? הוא 12. לולי התמאמנו, מי שהתמאמה באלו, לולי. כי אתה, עכשיו אפשר לעשות תשובה. מתי? בזה פעמיים, כאשר אדר יש לך פעמיים, אדר ראשון ואדר שני, אפשר לעשות תשובה בחודש ה-12. כמה ימים יש לך בחודש אדר? 60! אפשר לבטל את כל העבירות ב-60. כאשר אתה עושה את העבודה שלך בשמחה, העבודה שנעשית בשמחה, זה הכוח שיש לנו, ונהפוך הוא. יזכנו הקדוש ברוך הוא שיקוים בנו ונהפוך הוא, כאשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.